אם אתם לא תבינו כמה הדת משחקת תפקיד בחייו של המוסלמי, אנחנו נפסיד את המלחמה. גדלו עם ראש חמאסי, כלומר הם כבר בטוחים שלהרוג יהודי זה טוב, ולהיות שהיד זה טוב, ולמות למען אללה. כן, אל-מות פי סביל אללה, המוות למען אללה, הוא הדבר הכי טוב שיש. תרבות של שהדה, התעמולה הפלסטינית היא מאוד טובה, הם שמים אותנו בכיס הכי קטן שלהם. כמו שהיה שם בקוראן, אז בדיוק אותו הדבר יקרה כאן במציאות. לנו זה נראה מוכח, כן, אבל זה לא. זה טבוע, זה אמיתי. הם מאמינים בזה בכל ליבם. כל נוצר מצב שירדו כל המחסומים, פתאום של השנאה התהומית בין הסונים לשיעים, ובלבד לממש מטרה אחת, והיא הרוג את היהודי. ישראל חייבת, אבל חייבת אחרי 7 באוקטובר, שתהיה לה תמונת ניצחון. האורחת שלי היום היא עידית בר. עידית היא חוקרת אסלאם ומזרח תיכון מהחשובות ביותר בארץ. היא מנחה את הפודקאסט בינת חלל. השפה הערבית ומשמעותה זורמות בעורקיה, והיא ככל הנראה המומחית הגדולה ביותר בישראל בענייני עיצוב תודעה בציבור הערבי ובדגש על הציבור העזתי. כבוד גדול לשוחח עידית. מה שלומך? מעולה, מרחבה. למה אני אומרת מרחבה ולא סבח לחיר ולא מסע על חיר? כי מרחבה זה מתאים לכל שעות היום. אז אפשר להגיד שלום, מתי שרוצים. מרחבתן. יפה. ככה עונים, נכון? בראבו. דבר ראשון כבוד גדול באמת לשוחח, ואני אגיד גם כאן שאת קיבלנו הכי הרבה בקשות שאי פעם קיבלנו עבור אורחת, זה היה בשבילך. אורחת סלש אורח. אז ככה זה כן אישה או כן היא טובה? מעניין. לדעתי זה כי את טובה. ואני אשמח להיכנס איתך ישר לעניינים, ולשאול מה ישראלים הכי לא מבינים בנוגע לעיצוב התודעה בתקשורת הערבית. וואו. זו שאלה מורכבת ביותר. קודם כל, אחרי 7 באוקטובר, אני חושבת שהרבה אנשים התעוררו להבין שאנחנו לא יודעים, לא מבינים מה הצד השני בעצם רוצה, על ידי מה הוא מונע, מה עומד בבסיס ההתנהגות שלו. ואם אנחנו מדברים על עיצוב תודעה, אני לא בדיוק מעצבת תודעה, אבל אני כן משתתפת בקרב ההסברה, אני קוראת לזה, מכיוון שהזירת ההסברה די מופקרת מבחינה מסוימת, אין הרבה אנשים שיודעים ערבית, קודם כל, וגם לא כל מי שיודע ערבית יודע לדבר בתקשורת ולהסביר, כי צריך קצת ידע היסטורי וצריך קצת להכיר את התרבות, ולא רק את השפה, וצריך להכיר את התרבות של הצד השני כדי באמת לגעת בנקודות, נגיד הכואבות, הנקודות שעושות שינוי. כי אני לא מצפה שהציבור הערבי בעזה או במקומות אחרים, בעיראק או בסוריה או בלבנון או בירדן, שעוקבים אחריי דרך אגב, פתאום יהפכו להיות חובבי ציון, ויגידו, כמה ישראל מדהימה. לא, הם ממש לא. אבל אני כן יכולה להטות במידה מסוימת את דעתם, אם אני אפנה אותם לנקודות שכואבות להם. למשל, הרבה ערבים, ובצדק, חוששים מהאחים המוסלמים. האחים המוסלמים תנועה קיצונית מאוד. אסלאם רדיקלי. חושבת שכל המנהיגים של ערב הם כופרים, וצריך להרוג אותם. אם כך, אז אם אני אגיד, למשל, שתנועת חמאס היא תנועה איחואנג'יה, כן, ככה אנחנו אומרים בערבית, כן, חרקה איחואנג'יה, וגם אני שמה את זה בהשטגים שלי. אז זה מפריע להם, כי בעצם אני תומך בתנועה איחואנג'ית, כלומר בתנועה של האחים המוסלמים, שהם בעצם, דרך אגב, לקחו ואימצו את האידיאולוגיה הנאצית, תנועה מאוד רצחנית, אז איך יכול להיות? מצד שני, אני שונא את ישראל, מצד שני אני שונא את האחים המוסלמים, אז איפה אני בעניין הזה? אז אם חמאס היא איחואנג'ית, מהאחים המוסלמים, אז אני כותב פוסטים שמשמיצים אותם או מגדפים אותם. ולנו זה טוב. שוב, אמרתי, אולי הם לא אוהבים את ישראל, הם יכולים להגיד שעדיין כל מיני מילים על ישראל, אבל לפחות הם עוזרים לנו בפוסטים וגם בקריקטורות, שזה מאוד חשוב, ותכף נדבר על הכוח של קריקטורה בעולם הערבי. יש עוד דברים, עוד נקודות שאנחנו לוחצים בקריקטורות ובפוסטים שאני כותבת, וגם כשאני עולה לשידור, ב-BBC בערבית, אז אני לוחצת על נקודות כמו איראן, למשל. והפעם האחרונה שעליתי באמת דיברתי איתם על העניין שהם אמרו, הם קראו לישראל דאולת אחתילל, מדינת כיבוש, אמרתי, מדינת כיבוש. מדינת כיבוש היחידה שיש פה, זאת איראן. איראן כובשת את לבנון, איראן כובשת את עיראק, היא כובשת את סוריה, היא כובשת את, אמרתי עיראק, כן, סוריה. ובעצם
ישראל היא לא מדינת כיבוש. מי שבעצם מאיים פה על הביטחון ועל היציבות במזרח התיכון, זאת איראן. והרבה ערבים יודעים את זה. לא לחינם האמירויות עשו איתנו הסכם שלום, הסכם נורמליזציה. לא לחינם סעודיה הייתה על סף לחתום איתנו, הסכם שלום ממש לפני כן, איך אומרים, קלקלו את הכל, כן. ב7 באוקטובר. ומדינות ערב שמבינות שהאיום הכי גדול באמת באזור עליהן, זה איראן. איראן והמיליציות שלה. גם שכחתי להזכיר את תימן, כמובן, את החות'ים, שגם הם עכשיו עולים לכותרות. חיזבאללה, כמובן. החות'ים, חיזבאללה בלבנון, יש לנו, אלחמדולילlah, לא חסר. לא חסר לנו מיליציות איראניות, הם פשוט דאגו לממן, להקים בצורה מאוד מאוד שיטתית, מיליציות שילחמו במקומם. כי האיראנים לא רוצים ללכלך את הידיים שלהם, חלילה, במלחמה ישירה מול ישראל. הם מעדיפים לעשות את זה דרך הפיונים שלהם והמיליציות שלהם, שילחמו, הפרוקסי שלהם, שילחמו עבורם. לגמרי, מרתק. מלא שאלות, והדבר הראשון הוא שכאילו, אני לא, באמת, השאלה ששאלתי, הייתה מה הציבור הישראלי לא מבין בנוגע לתרבות הערבית, בתקשורת הערבית, ואת אומרת משהו שבאמת מפתיע אותי לשמוע, שהם לא רוצים להזדהות עם האחים המוסלמים, כאילו, שזה גנאי עבורם אפילו, משהו כזה, מתנערים מזה. תלוי למי. יש מדינות כמו קטר וטורקיה, שהן ממש מאמצות לחכן את האחים המוסלמים. כן. אז הן מדינות שלדעתי מסוכנות לנו. מדינות מאוד מסוכנות. זה שהיום מלקקים לקטר, ורצים לשם, וקטר הופכת להיות מאיזה דווילה, איזו מדינה קטנה ולא שווה כלום, לפתאום אחת שמשחררים לפתחה. אותי זה מרתיח, כי קטר לא ראויה שיעלו אליה לרגל. היא פשוט משחקת על כל המגרשים. היא צבועה בצורה בלתי רגילה, כמו מצד אחד היא אולי הבסיס האמריקאי הכי גדול נמצא אצלה, מצד שני היא מממנת את חמאס, ג'יהאד איסלאמי, כלומר היא פשוט עושה, אני חושבת שהיא עומדת מאחורי הקלעים, ועכשיו אני יודעת שיוציאו עליי חוזה בקטר, ואני לא יכולה לבוא לשם, אבל כבר כל כך הרבה חוזים הוציאו עליי במדינות ערב, אז עוד מדינה אחת אני אהיה אישיות בלתי רצויה, וזה יהיה קטר, כן. אז קטר בהחלט מדינה מאוד מסוכנת, וצריך לדעת להיזהר, תראו, בכלל, אנחנו לא מבינים, לדעתי, את העניין של התחבולות. איבדנו את זה באיזשהו שלב. אומרים תמיד, בתחבולות תעשה לך מלחמה. נכון? זה המשפט שידוע. אבל אנחנו איבדנו את זה קצת, אנחנו מאוד דוגרי, הולכים ישר, כאילו לא ימין ושמאל, אבל באמת, הרבה פעמים בעולם הערבי, יש את הקטע של ההונאה. אנחנו רואים את זה, מה שעשו לנו ב7 באוקטובר, מה שעשו לנו ביום כיפור, ואם יורשה לי לדבר על איזה משהו של הונאה... אני אשמח לראות את הקשר. זהו, כן. מה זה אומר הונאה בהקשר של ה7 באוקטובר? בטח, אני אספר. לא, אני אספר קודם כל שגם מלחמת יום כיפור, הפקודה להצליחת התעלה הייתה עמליית בדר. והמילה עמליית בדר, מעלה סימני שאלה לישראלי שאיננו מבין בהיסטוריה המוסלמית, בתרבות המוסלמית. אבל מי שכן יודע שבשנת 624 הנביא מוחמד יצא עם קומץ אנשים לשדוד שיירה שנסעה לכיוון מקה. אנחנו מדברים על ערב הסעודית, לפני האסלאם. והשיירה הזאת בעצם, יש עליה זהב ונשק ותבלינים וכל מה שאפשר לקחת כשלל. הוא לא מצליח לשדוד את השיירה, ותכף אני אספר על ההונאה. השיירה מגיעה למקה, וראש השיירה, אבו סופיאן, אומר לאנשי מקה, תראו את מוחמד, ניסה לשדוד אותי עם האנשים שלו בדרך, חייבים לטפל בבן אדם. אומרים אנשי מקה, אין בעיה, מוציאים צבא של 1,000 איש, מיומן עם נשק, להרוג את הנביא מוחמד. אבל הנביא מוחמד פיקח, הוא לא אהבל, והוא מצליח לעשות להם תרגיל הונאה, ועכשיו הגענו להונאה הזאת, לאגף אותם, לטבוח בהם, והקרב הזה הוא, בעצם אפשר להגיד שזה קרב היסטורי באסלאם, כלומר, כל מוסלמי מכיר אותו מכיוון שקרב בדר הוא תכלית ההונאה, שהצליח בעצם לעשות תחבולה לאויב, להפתיע אותו, ולכן גם יום כיפור נקרא, כן, הפקידה נקראת קרב בדר, כי הם הצליחו לעשות לנו פה תרגיל הונאה ולתפוס את ישראל עם המכנסיים למטה, כן? אז התרגיל הונאה הזאת שמוחמד עשה, בעצם הפך אותו מאיזה סתם, אולי אפילו הייתי אומרת איזה סוג של שודד דרכים, להיות מנהיג בר סמכה באסלאם. הוא קיבל שלל, נפל לידיו שלל ונשק וכל מה שצריך בשביל להיות
גיבור בעיני לוחמיו, וכאן עניין הקרב בדר. ודרך אגב, גם מוחמד דף, בנאום שלו, ב7 באוקטובר שהראו בטלוויזיה, אומר ומזכיר פסוק שקשור לקרב בדר. כלומר, מבחינתו, גם עכשיו זה היה קרב בדר. כלומר, שוב, ההונאה הזאת, שמצליחים לעשות תחבולות, ובעצם לשבש אותנו. הרי הם עשו לנו כל הזמן תרגילים, שאנחנו לא הבנו. כל הזמן אמרנו, טוב, הם ניגשים לגדר, אנחנו אומרים, אנחנו לא מבינים את העניין של התחבולות. אנחנו לא מבינים גם את העניין של לא רק תחבולות במעשים, גם בדיבורים. כלומר, הרבה פעמים אנחנו נשמע את מתק השפתיים, ולהגיד כן, ואנחנו רוצים שלום, ואנחנו רוצים רק פה, ואנחנו רוצים רק שם, אבל אנחנו לא מבינים באמת מה הם אומרים בערבית. כמעט מעט מאוד ישראלים באמת מבינים מה הם אומרים כשהם מדברים בערבית, לקהל שלהם, ולפעמים אומרים, אז הם יגידו, זה לא נורא אם יגידו, אבל זה לא נכון. זה כן חשוב מה הם אומרים. צריך להקשיב לכל מילה, לנאומים שלהם, למסגדים שלהם. כן, צריך לשמוע כל מילה. כי אז מה אנחנו נבין? מה באמת הם רוצים? למה להסתיר את זה במיליון כיסויים? רגע, אוקיי, אז דבר ראשון, הקטע עם קרב בדר, שאמר, קרב בדר. זה ההונאה שקרתה פה, מה היא בדיוק הייתה, מבחינתך? זאת אומרת, איך זה לתפוס אותנו עם המכנסיים למטה? ההפתעה? בטח. הבנתי, וזה כאילו מעלה את איכות ביצוע הפעולה שלהם בעיני עצמם. זה נקרא, איך אומרים, עמליה נוועיה, הם קוראים לזה, זה פעולה איכותית. הם הצליחו להוליך אותנו שולל, כי הישראלים, אני לא אגיד תמימים, כן תמימים בעצם, כי אנחנו תמיד משליכים את התרבות שלנו על השני. כמו אנחנו אומרים? כן. הוא רוצה חיים טובים, ונתנו מים, ונתנו חשמל, ונתנו מרחב דייג, ונתנו פועלים להיכנס, כלומר, אנחנו בטוחים, אנחנו כל הזמן בטוחים שזה כמונו, בדיוק כמונו, רק הם מדברים ערבית, וזה בדיוק כמונו. הם פשוט רוצים לחיות חיים טובים, ובואו ניתן להם ונעזור להם, והכל יהיה טוב, אבל אנחנו לא מבינים מה בבסיס. בבסיס יש אידיאולוגיה, והאידיאולוגיה של החמאס, כמה שאנשים אמרו, טוב, ברגע שחמאס יגיע לשלטון, אז הוא יהיה יותר פרגמטי, כי הוא צריך לדאוג לאנשים, הוא צריך לפנות זבל, הוא צריך לדאוג למרפאות, אז הוא כבר, הוא התמתן. אין לו ברירה, הוא התמתן. לא הבנו, אנשים לא הבינו, שיש פה אידיאולוגיה, שהכל בעצם מתנקז אליה. כלומר, לא משנה מה הם יקבלו, זה יתנקז לאידיאולוגיה הזאת. איך את עושה את ההבדלה בכללי, בכל העולם הערבי? נגעת בקטר, נגעת באיחוד האמירויות, שממש שונים בהתייחסות. לגמרי. עזה שלנו. אז מה הקו שמבדיל? מה בעצם הדברים האלה? הבדלים תהומיים. יש מדינות שפשוט חרטו על דגלן מדינות את הסובלנות. למשל באמירויות. באמירויות, אני תמיד מראה בהרצאות שלי קריקטורה מדהימה, שמראה את התסמוך, הסובלנות. הם מלמדים, כיוון שיש להם 200 לאומים, תחשוב, באמירויות בעצם האוכלוסייה היא מאוד קטנה של האמירותים האמיתיים, והרבה עובדים זרים, שמקבלים דרך אגב זכויות, לכל מי שאומר שזה לא כל כך נכון, הם כן מקבלים זכויות ויש להם את הזכויות שלהם. אבל מה שעושים באמירויות, בקריקטורה הזאת שהתחלתי לספר עליה, השמש, יש בעצם שמש גדולה של התסמוך הזה, של הסובלנות, שמרוב שהקרניים של החזקות הן ממש מרחיקות את העטלף השחור והמכוער שעליו כתוב את הטרוף, כלומר הקנאות הדתית. והם מלמדים סובלנות בבתי הספר, נבחנים על זה במבחנים, כלומר, מאוד חשוב להם הסובלנות הדתית, ותמיד אני אומרת את המשפט, כן, שהם נותנים בעצם לאנשים לחיות לפי הדת שלהם. כול ואחד על דינו, אללה יעינו. כלומר, כל אחד בדת שלו, ואללה איתו, אללה יעזור לו. כלומר, לא משנה אם אתה יהודי, מוסלמי, ואנחנו רואים את זה. איש באמונתו יחיה. לגמרי. ואנחנו רואים את זה באבו דאבי, שהם בנו באבו דאבי את בית אברהם, כן? שממש יש שם כנסייה, יש שם בית כנסת ויש שם מסגד. והם קיבלו על הראש מזה, כי הם אמרו, מה אתם בעצם נותנים לגיטימציה לדתות אחרות, הרי האסלאם היא הדת העליונה. לא, הם אמרו, לא, אנחנו מבחינתנו, 3 הדתות המונותאיסטיות, יש להם מקום, והם עשו את זה, וזה מדהים באמירויות. איך זה הגיוני? זהו, ואני חייבת לספר משהו, אם כבר מדברים על האמירויות, סיפור מדהים, ממש בתחילת הסכמי אברהם, קודם כל יש לי שם כמה חברים באמירויות, שאני מאוד קשורה אליהם, וגם אוהבים את ישראל, שזה כיף, אבל נכנסתי לכמה פגישות זום עם אמירותים, ואחד סיפר סיפור שלא יוצא לי מהראש, והוא אמר, תראו, במדינה שלי
אין קיצוניות דתית. אין דבר כזה. אין, כלומר, ממש חותכים את ראש הנחש. אין דבר כזה לצאת נגד איזושהי עדה, או איזשהו עם, כלומר, להגיד משהו על יהודי, להגיד משהו על נוצרי, להגיד משהו על בודהיסטי. אין דבר כזה. לא קיים. ואנחנו מתחנכים על סובלנות דתית. הוא אומר, הלכתי ללמוד בבריטניה. בדרך כלל שולחים את הבנים ללמוד באוניברסיטאות בחו"ל. הוא אומר, אני מגיע למסגד ביום שישי, ניגש אליי איזה שייך, ומתחיל להגיד לי דברים, כמו של דאעש. עכשיו הוא אומר, הייתי בהלם, כלומר, הוא אומר, במדינה שלי, המוסלמית, אין דברים כאלה במסגדים, אין, הכל סובלנות, הכל שלום, הכל זה פיוס, ופה בבריטניה, אני נתקל בקיצור, הוא אמר, אתם לא מבינים, האירופאים לא מבינים, הוא אמר את זה בזום, יש לי אפילו את ההקלטה, הוא אמר, אתם לא מבינים כמה אתם עושים טעות, שאתם נותנים לראש הנחש הזה לגדול, כי אתם לא יודעים מה הוא אומר במסגד. לקטוע את ראש הנחש בזמן, מדינות שעושות את זה, משהו כזה? תראה, המדינות שרוצות, שמבינות כמה סכנה יש באסלאם הרדיקלי, הרי האסלאם הרדיקלי מאיים על כולם, הוא לא רק מאיים על היהודים, ברור שהוא מאיים על היהודים, אבל מאיים גם על הערבים. כן. ערבי נורמלי שרוצה לחיות את חייו, אם הוא לא מספיק דתי מבחינתם, הם קובעים את הקריטריונים, אם הוא מספיק דתי או לא, אם הוא יודע כמה, הרי מה דאעש היו עושים? הם היו שואלים, עוצרים אנשים, מוסלמים, שואלים אותם, כמה רקעות צריך לעשות בתפילת השחר, בסלט אל-פג'ר. עכשיו, כמה רקעות, הרי במוסלמים, בתפילה שלהם, הם עושים משתחוויות וסגידות. כמה רקעות, עכשיו, לא כל אחד מתפלל. אם הוא לא יודע כמה רקעות עושים בתפילת הבוקר, שוחטים אותו, יורים בו. יורים לו בראש. כלומר, הם מחליטים, הם בעצם במקום אללה, אתה מבין? כלומר, יש פה עניין מסוכן מאוד. ממש. והם מתחילים להבין את זה, אני חושבת, במצרים, כבר מזמן הבינו את זה. גם אחרי שרצחו את סאדאת, כבר, איך אומר, האחים המוסלמים הם, חוץ מהתקופה שמורסי עלה לשלטון, ובאמת ככה היה עדנה לאחים המוסלמים, הוא די קוצץ להם את הראש, הם כל הזמן כותבים שהם אומללים בבתי הכלא, הוא מתעלל בהם קשות, אם אנחנו מתנהגים כך לאסירים שלנו בבתי הכלא, כבר מזמן היו דנים אותנו באיזה בית משפט בינלאומי, אבל שם הוא עושה מה שהוא רוצה, וכן, מתעללים בהם, כי הם מפחדים מהם, ממש מפחדים מהם. אז זה המדינות של האחים המוסלמים. זה המדינות... לא, אז טורקיה וקטר מאמצות את האחים המוסלמים. אפילו חמאס הודו שאיראן תומכת בהם ומאמנת אותם, כלומר, מבחינתם אין... תראה, מה שמוזר פה בהתנהלות הזאת עכשיו, שאנחנו רואים בעצם ששיעים, כן, שיעים וסונים, הרי המאבק ביניהם הוא אימתני, מאבק של שנים של שנאה, של רצח אכזרי, ופתאום יש פה איזושהי הרמוניה, ואיזושהי אפילו אהבה, כאשר האויב המשותף הוא ישראל. ואני תמיד אוהבת להגיד את הפתגם, בכלל אני אוהבת להגיד להם גם פתגמים כשאני עולה ל-BBC, כי פתגם ערבי כשאתה אומר אותו זה חזק, אז יש פתגם שאומר, أنا وأخوي على ابن عمي وأنا وابن عمي على الغريب. כלומר, אני ואחי נגד בן דודי, ואני ובן דודי נגד הזר. כלומר, יש פה איזה העניין של ההדרגתיות הזאת, של השבטיות והחמולות, כלומר, קודם כל אני ואח שלי נגד הבן דוד שלי, אבל אחרי זה אני והבן דוד שלי כבר נגד זר, כי זר הוא כבר... איך אומרים? הוא האויב גם שלי וגם של בן דוד שלי. כלומר, פה נוצר מצב שירדו כל המחסומים, פתאום של השנאה התהומית בין הסונים לשיעים, ובלבד לממש מטרה אחת, והיא הרוג את היהודי. כן, ממש כך. וסביב זה הם מתלכדים ביחד. התלכדות אדירה, כן, ממש. אנחנו רואים את זה, גם החות'ים. החות'ים גם שיעים. החות'ים בכלל נחשבים לכופרים, אבל פתאום הם אהבת כן, הפלסטינים, פתאום, כן, החות'ים עוזרים לבעיה הפלסטינית, והחות'ים והחיזבאללה פתאום, שפעם קראו להם בכלל לחיזבאללה חיזבאלת. למה קראו לו חיזבאלת? כי בתקופת הג'היליה, לפני האסלאם, היה אללה והיו לו 3 בנות. ככה האמינו, עבדו אלילים. והיו לו 3 בנות, שאחת קראו לה אלת, אחת קראו לה אלמנת, ואחת קראו לה אלעוזה. ואז קראו, בגלל שחושבים שחיזבאללה הם כופרים, קראו לו לא חיזבאללה, אלא חיזבאלת. כאילו עובד את האלילים. זה בקטר. לא, כאילו, אנשים פה, אנשים קראו להם כך, סונים קראו לחיזבאללה. חיזבאלת.
או אפילו, אתמול ראיתי מישהו שקרא לחיזבאללה, חיזבאללה במובן הזבאללה. כן. כלומר, זה אדיר. כלומר, קודם כל אני לומדת מהם ביטויים, וזה עוזר לי מאוד אחר כך שאני עולה לשידור ואני תוקעת להם כל מיני משפטים. אז זה נהדר, אני אומרת להם תודה רבה, ובאמת, תודה על העזרה, לכל מי שעוזר לי, הערבים שמסביב. בהסברה, כן. כן, אין ספק, תראו, הם טובים, כלומר, אני בטוויטר מאוד חזק בעניין הערבי, ויש שם כמה משפיענים שהם יורדים על חמאס בצורה, באמת, שאני אם הייתי, לא יודעת, פחדת על חיי, הייתי כותבת את מה שהם כתבו. מה אתה אומר? הם כותבים דברים איומים ממש, והם מרשים לעצמם, אז לפעמים אני לוקחת מהם רעיונות מאוד נחמדים, ותודה להם, כן. ממש. עוזר. אוקיי, אני עדיין, יש לי דברים שאני מנסה להבין ברשותך עוד לעומק, אם אפשר. כיף. ההבדל בין המדינות לא ברור לי. את אומרת, כאילו, מה עלה שם? אני מבין ששם יש רעיונות סובלניים יותר, ושם יש רעיונות יותר דתיים, כאלה קיצוניים וזה. כן. מה הקרקע שמאפשרת לשוני הזה לקרות? זה הציבור עצמו שונה? תראה, זה תלוי. אני לוקחת, נגיד, את מצרים, סתם. נדמה לי כבר מצרים, כבר בטח אני לא אוכל להיכנס אחרי כל מה שאמרתי עליה. הציבור מאוד דתי. מאוד דתי, מאוד עני, מאוד, במידה מסוימת, הוא נתון לחסדי השלטון. כלומר, אין שם חופש ביטוי. עכשיו, במצרים, למשל, מאוד שונאים אותנו, ואפשר לומר שהספר הנמכר ביותר שם הוא כיפחי, שזה מיין קאמפף של היטלר. הכי נמכר? הוא רב מחר. הוא רב מחר במצרים. וואו. יש גם חנויות ספורט במצרים, רשת חנויות ספורט שנקרא היטלר. מה? כן. אנחנו לא יודעים את הדברים הללו, כן, אבל... ממש. כדאי שנדע, שוב, אלחמדולillah יש לנו הסכם שלום איתם, כן, אבל עדיין אנחנו צריכים להבין את רחשי הרחוב המצרי, שאיננו אוהב אותנו, אוקיי? עכשיו, הרחוב המצרי ברובו כן כרוך אחרי האחים המוסלמים, לא אגיד ברובו, שוב, לא עשיתי מחקר, אני לא יכולה להגיד ברובו, אבל האחים המוסלמים יש להם שם אחיזה חזקה. ולכן גם סיסי מדכא אותם עד עפר, כי הוא חושש מאוד מהם, כי הם מאיימים על משטרו, מאיימים על היציבות של משטרו. אז הוא משאיר אותם נמוך. ברגע שוב, זה לא מדינה דמוקרטית, ברגע שיעלה תהיה הפיכה, ויעלה מישהו מהאחים המוסלמים, הם פורחים שוב חזרה, כלומר, אין להם בעיה. אז ההבדל הוא בהנהגה. גם ההנהגה, נכון, ההנהגה פה ההנהגה מחליטה, גם באמירויות, ההנהגה מחליטה, שפה תהיה סובלנות דתית, ואף אחד לא יגיד שום דבר. ואני זוכרת שהיה בתחילת מחאת הרעלה באיראן, אם אתה זוכר ההפיכה? כן, שהרגו את מהסה אמיני, והתחילו מחאות סביב הרעלה באיראן, אז באמירויות היה בחור אחד, מצרי, לדעתי, הוא היה מצרי, כן, שכתב פוסט, והוא כתב בפוסט, צריך שכל אחד ייקח מספריים ויצא לרחוב, ויגזוז את השערות של כל מי שלא שם חיג'אב. כך הוא כתב. הוא כתב כך, נתפס, והוא עף. כלומר, אין דבר כזה. אצלם קיצוניות דתית, דברי סתנה כאלה, אמירות קיצוניות, לא מקובלות. זה ממש... עכשיו, שוב, זו מדינה לא דמוקרטית, הם מאוד אכזריים, אבל מצד שני הם אומרים, תראו, באירופה נורא מכילים וסובלנים, וגם אנחנו תמיד אומרים, בסדר, אז תראו... ריבוי תרבויות, מולטיקול. כן, אבל אנחנו לא... ואפרופו, אני חייבת לספר על הקטע הזה של הריבוי תרבויות, כי זה ישב לי בראש שדיברת על בריטניה. כן. כאשר המוסלמים מהגרים מסוריה או ממקומות אחרים לבריטניה, לצרפת, מכיוון שהמדינות אירופה לא תמיד מבינות במה מדובר, אז הם נותנים להם כאילו, איך אני קוראת לזה, רב תרבותיות. הם מאמצים את עכשיו. הרב תרבותיות זה נשמע נורא טוב, ונורא סובלני, ומדהים. אבל, תבין, בחורה מצרית, עכשיו אני אתן לך דוגמה, בחורה מצרית, שבמצרים מילת נשים, עד לפני כמה שנים היה, יותר מ-80% נשים עברו את הקריטה הזאת של דגדגן, ואני מצטערת מהשומעים שלך. בגיל 13, נכון? לאו דווקא, שמגיל 2, 3, תלוי. יש לי אפילו פה פרק על זה, פרק 10 בבינת חלל, על מילת נשים. ובחורה ממצרים, שבעצם אמורה לעבור מילת נשים, נגיד שההורים שלה לקחו אותה, כשהייתה תינוקת, לקנדה, נאמר, אוקיי? אבל זה לא משנה. בכיוון ששומרים על התרבות ועל המנהגים, גם אם היא בקנדה,
היא תעבור מילת נשים. כלומר, זה... ואנשים לא מבינים את זה, שאוקיי, נכון, אבל לשמור את התרבות זה נורא נחמד, אבל כאשר מעבירים גם את הדברים הנוראים מהתרבות, ואת הדברים שמדכאים נשים, פה זה מטריד אותי. ואז המדינות האלה, המצליחות, המשגשגות, יודעות להעיף את זה בזמן. ודאי, המדינות שרוצות לשגשג, והאמירויות בשבילי זה המדינה, באמת, קודם כל אני הייתי שם המון פעמים, ויש לי חברות שם, ואני רואה את המדינה הזאת, כמה היא חכמה. כי מה היא חכמה? גם בזה שהיא עשתה איתנו שלום, היא חכמה. כלומר, היא ראתה בנו מדינה, אני מקווה שנמשיך להיות כאלה, מדינה חזקה, מדינה שלא ממצמצת מול איראן, אמרה, אז זאת המדינה שאני רוצה, ואני מקווה שאם אנחנו באמת נצליח במלחמה הזאת, אז היא תמשיך לאהוב אותנו. והם אמרו, אנחנו רוצים לעשות עסקים עם ישראל, אנחנו לא רוצים שישראל תמכור לנו ציוד. וזה תמיד אני אומרת שאני גם עושה לחברות גדולות הרצאות על איך לעשות עסקים במדינות ערב, כמובן. אנחנו לא רוצים לקנות מישראל ציוד. לא. אנחנו רוצים להביא את הידע אלינו. וזה מה שהם עושים. הם לוקחים קורסים ולומדים אצלם, מלמדים אותם, את האמירותים עצמם, איך לייצר ואיך לעשות טכנולוגיה וסייבר וכל הדברים שהם מחפשים. הם פשוט חכמים. ותחשוב, את כל הכסף הם משקיעים בטכנולוגיה, בחינוך, לעומת בעזה, שלוקחים את כל הכסף. במונים טרור. ושמים את זה במנהרות ובטרור. תראו איזה הבדל מהותי זה, איך... אני אומרת לעצמי, לפעמים, אתה אומר, העולם לא פוקח את עיניו, כי הם לא מבינים, פשוט לא מבינים. גם אנחנו. אני ממש חושב מה שאת אומרת עכשיו, זה דברים שאף אחד לא יודע. אני לא יודע. ואני נתון למה שהתקשורת אצלנו מעבירה אליי, ואני חושב שמה שזה גורם לי להסיק, זה שכולם אותו דבר, זה לא עניין של מנהיגות, זה לא הבדלים בזה, בסוף בוטום ליין כולם אותו דבר. והדעה הרווחת גם נראה לי בישראל, בנוגע לעזה, וההבדל בין הפלסטינאים לחמאס הוא כזה. מה את חושבת, בואי באמת נגעת עכשיו בעזה, ובהבדל ביניהם לבין האיחוד האמירויות? הבדל מהותי. תראה, בעזה, כשחמאס בעצם השתלטה על רצועת עזה, חמאס, מה זה השתלטה? חמאס זה לא כנופיה שבאה מאי שם והשתלטה. לא, היא בנתה את עצמה מלמטה. היא התחילה כאגודות צדקה, כתנועה חברתית, כתנועה חינוכית, דתית מאוד. אבל הם היו מאוד חכמים, כי הם הצליחו בעצם לצמוח מלמטה דרך העם. כלומר, הם עשו נגיד שיעור קוראן, אבל קודם כל, קודם כל ניתן לך חוג כדורסל בחינם, או חוג כדורגל בחינם, אבל בתנאי שתבוא לשיעור קוראן. ואז בשיעור קוראן כמובן מלמדים את מה שהם רוצים, את הפרשנות שלהם לפסוקים שהם מחליטים. את מדברת על העלייה ב-2006? לא, אני מדברת על עזה, על האינדוקטרינציה בעזה, לילדים. הדור הזה בעצם של הילדים היום, שאנחנו מדברים על הילדים, כן, של עזה, שהיום הם כבר יותר מבוגרים, בעצם גדלו על ברכי האידיאולוגיה הרצחנית הזאת, של האחים המוסלמים, של חמאס, שזה אותו דבר בעצם. אז זה... לכן מאוד קשה לי, לפעמים שעושים הבחנה בין ההנהגה לבין הציבור, ואומרים לציבור, שוב, אני לא אומרת שכל הציבור בעזה... חשבתי שזה מה שאת אומרת. לא, אני לא אומרת שחלילה שכל הציבור בעזה הוא חמאסניקים, לא, לא. אבל במקרה הזה, הרבה עזתים שגדלו לתוך האינדוקטרינציה הזאת, הם בעצם גדלו עם ראש חמאסי, כלומר, הם כבר בטוחים שלהרוג יהודי זה טוב, ולהיות שהיד זה טוב, ולמות למען אללה, כן, אל-מות פי סביל אללה, המוות למען אללה, הוא הדבר הכי טוב שיש. זה תרבות של שהדה, וזה בדיוק מה שאמרתי גם בפעם האחרונה שעליתי לשידור, עשיתי להם משחק מילים עם המילה שהדה, כי שהדה בערבית זה גם תעודה, וזה גם להיות שהיד. ואז אמרתי להם, אנחנו מחנכים את הילדים לשהדה ג'מיעיה, כלומר, אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לקבל תעודה אקדמית, תעודה מהאוניברסיטה, ואתם מחנכים את הילדים שלכם לשהדה בג'נה, בגן עדן. כלומר, זה ההבדל בינינו, תראו איזה. כן. ואני חייב לספר עוד משהו, אני כבר מדברת בלי הפסקה, ותעצור אותי. להפך, זה מדהים. יש קריקטורה של סעודי אחד, שנקרא פהד אל-ג'וביירי, שהוא שונא חמאס, הוא גם שונא את ישראל, לא לדאוג, אבל הוא מאוד שונא את חמאס, והוא צייר קריקטורה גם כן מדהימה, שאני אמרה אותה בהרצאה שלי, קריקטורות מעצבות תודעת ניצחון, שמראה אימא, טרוריסטית כמובן, שמחזיקה את הבן שלה ונותנת לו מטרנה. אבל על המטרנה כתוב,
אל-חקד, כלומר, השנאה הזאת הגדולה, כלומר, היא מחנכת אותו מגיל 0 לשנוא. ופה הבעיה. ואת אומרת למעשה שזה עניין דורי. זאת אומרת, זה לא שהציבור עצמו כולו, הוא פשוט, הוא עבר דוקטרינה. לגמרי. ואז צריך איזשהו מעבר דורי. שטיפת מוח. אני חושבת שאנשים שמתפכחים פתאום, נגיד שאני רואה מוסלמים שפתאום איתנו לכאורה, הם באמת התפכחו פתאום מהשטיפת מוח הזאת שעשו להם מגיל קטן. מפלסטינים? גם פלסטינים שהם, כן, כן. יש את באסם עיד למשל, שהוא היה בצלם. לדעתי הוא היה אפילו ראש בצלם, לא זוכרת. והוא התפכח, הוא היה ממש, עד שהוא הבין שהם בעצם מפירים את כל זכויות האדם, והם מדכאים, והם רוצחים בתוכם הרבה יותר מאשר יהודים הורגים אותם. והם הורגים את משתפי הפעולה, וגם את מי שהם חושבים שהוא משתף פעולה, ורוצחים באכזריות, ואז פתאום נפל לו האסימון. היום הוא אחד מהאנשים שמדברים הכי הרבה נגד חמאס ונגד המנהיגים. אז הוא עבר, היינו דרמטי. למה בעולם זה לא קורה? העולם, אתה מדבר על המערבי או הערבי? שניהם. תראה, אני חושבת שבסופו של דבר, התעמולה הפלסטינית היא מאוד טובה. היא מאוד טובה, הם שמים אותנו בכיס הכי קטן שלהם. ולמה? ושוב אנחנו חוזרים למה שדיברנו קודם על התחבולות. הם ממש טובים בלשקר. במצח נחושה. ובלי שום בעיה. ואני רואה סרטונים מפוברקים. שממש לוקחים צבע, צובעים, דם פה. אתה רואה שהיא מחייכת כולה, צובעים, ואז פתאום נסתה, אוי, כמה כואב לי. כאילו, מה נסגר איתכם? ואז מראים את זה לאירופאים, והאירופאים אומרים, למה אתם הורגים ילדים? ולמה אתם עושים? אבל הכל שקרים, המון שקרים, לא אגיד שהכל שקרים, אבל המון שקרים. כמה שאנחנו מנסים להגיד, שהם מתחבאים בין אנשים, למה אתם רוצחים ילדים? הם מתחבאים בין אנשים, זה קצת בעייתי, כלומר, שוב, אנחנו לא מפציצים את כל דרזדן, כמו שעשו במלחמת העולם השנייה, כן? אז... אבל יש קווי דמיון, כן, חשובים. גם שם הנאצים התחבאו בתוך העם. נכון. אבל לא נראה לי שסיימת לענות על השאלה שלי, שלמה בעולם לא מבינים. הלוואי שידעתי, תראה. את אומרת שאת לא יודעת. קודם כל, תעמולה מאוד מוצלחת. הבנתי. של שנים ארוכות שאצלנו אין משרד הסברה. אין הבנה בכלל שגם צריך לעשות שני מסלולים של הסברה. אנחנו עושים את זה בעצם עכשיו שאנחנו בפרויקט שבוע אחרי המלחמה, בעצם נדבתי למכון JCPA, שזה המרכז הירושלמי, תמיד אני זוכרת איך אומרים את זה בעברית, המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. עכשיו הזכרתי. ושם יש להם חמ"ל, הם פתחו חמ"ל שנקרא October 7th Attack, ושם הם בעצם מייצרים הסברה, בין אם בסרטונים, ובין אם בכל מיני תמונות ודברים. אני הצעתי, כשהתנדבתי, אמרתי, אני מוכנה לקחת על עצמי את הצד הערבי, כי אני מכירה את התרבות, כי אני מכירה את הראש, כי אני מכירה את הקודים התרבותיים, ואני יודעת לאן לפנות ואיך להכות בבטן הרכה. ואמרתי, אבל אם אני באה, אני רוצה רק קריקטורות, כי קריקטורה בעולם הערבי יש לה כוח בלתי רגיל. גם בעולם הזה, הטכנולוגי, עם כל הדברים, כן, קריקטורה עושה את ההבדל. קריקטורה היא חזקה, היא ויזואלית, היא מעבירה את המסר בצורה מאוד מאוד חזקה. ואת אומרת שהחמאס עושים את זה טוב. מאוד. אני תמיד אומרת גם בהרצאות שלי את המשפט תמיד בהתחלה, שתמונה שווה 1,000 מילים, אבל קריקטורה שווה 1,000 תמונות. ובעולם הערבי עוד יותר. ומה שאנחנו עושים זה בעצם אנחנו נלחמים, כן, בקרב על התודעה, הקרב על דעת הקהל, שעד עכשיו הוא זנח לגמרי. אז בצד של המערב אנחנו באמת מנסים להראות שיש פה צביעות מאוד גדולה, עם הקטע של האנטישמיות. והייתה לנו קריקטורה אחת שצייר יונתן מחבורד, הצייר הבית שלנו, שמראים איש אירופאי, כן? שאומר פרי פלסטיין, אבל בעצם יש לו מסכה, וכשהוא מסיר את המסכה, אז כתוב אנטישמי. כי בעצם הוא לא יודע הוא זה שהוא אומר, From the river to the sea, Palestine will be free, זה בעצם אומר שלום לישראל, כלומר, מה הוא אומר בעצם, נכון? זה... או הרבה קריקטורות שבעצם מיועדות לעולם המערבי, מראים את מזכ"ל האו"ם, שמאוד אוהב אותנו, במרכאות,
שגם כן עושה איזו מכונה של הגרלה, כמו שמפעל הפיס, כן? אבל כל הכדורים כתוב עליהם ישראל, לא משנה איזה החלטה תצא, זה נגד ישראל. לא משנה שיש הפרת זכויות אדם בסוריה, ויש הפרת זכויות אדם בסין, אני חושב גם בסין אני לא אוכל להיכנס, ובעוד כמה מקומות, אבל לא, ישראל היא אז זה למערב, אוקיי? כדי שיבינו את האבסורד הזה, של ההחלטות תמיד נגד ישראל. לצד הערבי, אנחנו כמובן בוחרים רעיונות אחרים, כלומר, שיפגעו, אמרתי, בדברים שחשובים לערבי. הרי אם אני אראה לו אנטישמיות, זה לא מעניין אותו. זה לא מעניין אותו. אני חייבת לייצר קריקטורות אחרות, שמראות שיעים, נגיד, עשינו קריקטורה אחת מדהימה, שמראים את איש חמאס בא לפני אימם שיעי, ממש בעיר השיעית, ואנחנו מראים גם את המסגד השיעי, והוא בא וככה אומר לו, לא זאת אומרת, הוא מנשק את ידו ואומר לו, לבייקה זה מין, באסלאם זה אומר, הננו לפקודתך. כלומר, בעצם הוא הפך לשיעי. כלומר, ברגע שהוא אמר לאימם השיעי, על לפקודתך, אז עכשיו תחשוב, קריקטורה כזאת, מה היא עושה למוסלם סוני שהוא רואה את זה? הוא אומר, מה? כאילו, הם הולכים להיות שיעים. הם בעצם מלקקים לשיעים, וזה מעצבן אותו בטירוף. למה זה חשוב אז? כאילו, אני מבין, את מתארת את הפעולות הסברה שאת עושה לכל הכיוונים, את ועוזרייך והצוות שלך. אבל למה זה חשוב בעיניי? לעשות את הקרב הזה של ההסברה? כן. תראה, קודם כל, אנחנו לא מפקירים זירות. כלומר, הזירה הזאת לגמרי כמעט הייתה מופקרת לחלוטין, הזירת ההסברה בשפה הערבית ולציבור הערבי. הציבור הערבי בעצם במדינות ערב מקבל רק גרסה אחת. ואם אתה פותח היום BBC בערבית, למשל, אתה רואה כל היום 90% סרטונים מעזה. כמה הם אומללים, אין מילה אחת על מה שקרה ב7 באוקטובר, אוקיי? מילה, זה לא מעניין כבר, זה פסה, זה לא קשור. יש גם הכחשה של זה בכלל, מה פתאום, לא קרה. אז חייבים להיות נוכחים, ואין פעם שאני לא מזכירה להם מה קרה ב7 באוקטובר. כי בשביל זה אני עולה לשידור, למרות שאני הופכת להיות לפעמים שק חבטות, נכון? מה זה? הם מעלים ישראלים כדי להשפיל. כן, אתם עולים ולא נותנים לך לדבר, זה לא שמעתי עד עכשיו בכנות. הם תמיד קוטעים אותך. לא נותנים לך לדבר, כן. נכון, אבל אני לא מוותרת. נכון. אני עדיין ממשיכה לעלות לשידור, למרות שכל פעם שאני מקבלת הודעה ממוחמד מה-BBC, אני אומרת לעצמי, עידית, האם את מוכנה עוד פעם את הסבל הזה? כי באמת זה קשה. נראה. זה קשה. אמר אני, איך אנשים אומרים לי, איך את יושבת בטוחה ונינוחה? לא, אני לא נינוחה בכלל. אני באמת, כלומר, מה זה נינוחה? ברור שאני משדרת עוצמה. אתה חייב לשדר עוצמה. אתה חייב לשדר אחדות. לעולם אני לא אגיד להם. הרי כל פעם שאני עולה לשידור, הם מנסים לשאול אותי בדרך זו או אחרת, האם יש שסע או פילוג בעם שלכם? האם אלה חושבים ככה ואלה חושבים ככה? כלומר, הם מאוד מנסים למצוא בינינו את הסדקים הללו. ומה שאני מנסה להראות, זה תמיד אחדות. אחדות. מבחינתי, יש אחדות ישראלית בעניין שאנחנו עכשיו נלחמים, תגיד, על קיומנו, כן? כאן מול הנהגה רצחנית, מול תנועה רצחנית שרוצה לטבוח בנו ובילדינו. אנחנו רוצים עתיד לילדינו, ואנחנו נהיה מאוחדים נגד האויב הזה, ולא יהיו בינינו סדקים, אני מקווה, אינשאללה, שאנחנו נהיה מספיק חכמים כדי לעמוד בזה, ולא לתת להם להראות לנו סדקים. ואני תמיד מסבירה להם, וגם הסברתי להם על הדמוקרטיה הישראלית. בדמוקרטיה הישראלית מותר שיהיה דעות, ומותר שלך, דניאל, יהיה דעה אחרת משלי, וזה בסדר גמור. ואני אכבד אותך, ואתה תכבד אותי. כך זה, אבל מדינות ערב לא מכירים את הדבר הזה. הם לא יודעים מה זה דמוקרטיה, כי אין. יש רק דעה אחת, וזו הדעה המושלת בחיפה, ועצוב. אבל אני רואה שערבים כן מתפכחים פה ושם, וזה כן כיף לי לראות. אני איך הוא נוצרת את הקולות האלה האחרים שיש, ונאחזת בהם, כי באמת זה מאוד עוזר לראות שיש עוד כמה שהם מבינים עד כמה הם מסוכנים. הם מסוכנים לא רק לנו, אמרתי, גם לערבים. וואו, אוקיי. אז למה... נעמתי נאום... מדהים, אני פה לא, אני פשוט מתלהבת, אז אני לא שמה לב מה... אוקיי, יש לי מלא שאלות, אני כל פעם גם עולה להיות, זה בעיה. אבל, אוקיי, אז אני על העניין בוא, אני אגיד לך את שתי הדברים שיש לי, ונחשוב איך עושים אותם, אוקיי? אם אני אוכל לענות, בכיף. את תוכלי, נראה לי, זהו. זה הקטע, שאני רוצה לשמוע את דעתך על מה עושים, אוקיי? ויש מונח שלא נגענו בו, שכאילו אני תכף ארחיב על זה, אבל מלחמת אל-אקצא, זה השם של המלחמה מצד הערבי. טופן אל-אקצא קוראים לזה.
טופן. במקום זה מלחמה? מבול אל-אקצא. מבול אל-אקצא, נכון. כן. רציתי לשמוע את המשמעות של השם הזה בעינייך, איפה הוא עומד, ומה את חושבת שצריך לעשות בעזה, עם שכנינו, ועל עתיד ישראל, כן, אבל אולי זה ממש נפרד. אז טופן אל-אקצא, קודם כל, זה השם שבחרו, אצלנו חרבות ברזל, ואצלנו טופן. קודם כל, לשמות של המלחמות יש תמיד משמעות קדושה אפילו, הייתי אומרת, כן? ואני לא אדבר עכשיו, רק אם אין לנו זמן, אני אספר גם על צוק איתן ועל זה, ועל השמות שלהם, אם תרצה. אבל כאן טופן אל-אקצא נלקח מסורת אל-ענקבוט, פרשת העכביש, שמסופר שם על סיפור נוח והמבול, אותו נוח שלנו, כן? שזה היה עם של כופרים ועם של עושקים, כן? דלימון, כן? אלה שעושקים, ואז אללה מביא מבול מהשמיים, ששוטף את כל העושקים הללו, מושחתים מעל פני האדמה. חמאס קוראים בסלוגן שלהם, אתון בטופן הדר, כלומר, אנחנו באים במבול רועם. מה זה אומר מבול רועם? לקחו את זה שוב מאותו מבול של סורת אל-ענקבוט, של פרשת העכביש. אנחנו באים במבול, כלומר, הם טוענים, שוב, הם תמיד עם החזון המשיחי שלהם, שמכל העולם המוסלמי הנהרו במבול רועם לאל-אקצא, להציל את אל-אקצא מפני הציונים, שכמובן שזו עלילת דם, כי לא עשינו שום דבר לאל-אקצא, אני חושבת שיש לנו שם חופש דת מטורף למוסלמים, אבל חייבים להיאחז באיזושהי עלילה, אז הנה, הבאים בטופן, כן, באיזשהו מבול רועם על אל-אקצא. טייפון. נכון, טופן, יפה, טייפון. כן. מעולה. מעניין. אז זהו, אז זה בעצם השם שהם בחרו, שהוא כמובן שם עם רקע דתי, מהקוראן, חייבים הרי שזה יהיה מקושר למשהו דתי, כי גם אם היית מקשיב לנאום של מוחמד דף, שוב, ב7 באוקטובר, אנחנו רואים שהוא גם נאום משיחי, הוא נאום מלא פסוקים מהקוראן, מלא חזון אחרית הימים, שהנה כבר האויב הציוני, כבר הצלח, כלומר, הם חיים באיזשהו level קצת אחר ממה שאנחנו חיים, וצריך להבין את הקטע הדתי הזה, כי אם אנחנו לא נבין בכלל, אתה יודע, עזוב, לא רק במלחמה, גם בימי שלום, בעיתות שלום, כשאני מעבירה סדנאות לחברות גדולות במשק על ערבים ומוסלמים, אני אומרת להם, חבר'ה, אם אתם לא תבינו כמה הדת משחקת תפקיד בחייו של המוסלמי, אתם תפסידו את העסקאות שלכם. כי ההוויה שלו דתית, גם אם הוא לא דתי, גם אם הוא לא עכשיו רץ למסגד 5 פעמים ביום, כי ההוויה שלו דתית, ואם אתה תעיז לפגוע בנביא מוחמד, או לצחוק על הדת שלו, הוא יקום כאריה. כי אין דבר כזה. אצלנו אנחנו מרשים לעצמם, חילונים, יאללה, צחוקים, וזה, לא, זה לא ככה. לא בעולם המוסלמי. צריך להיזהר, וגם בעסקים. צריך מאוד להיזהר ועל איזה נושאים מדברים. אני תמיד אומרת להם על איזה נושאים מותר לדבר, ועל איזה נושאים לא מותר לדבר. הציבור הישראלי לא נראה לי נותן מקום לדת. בטח שלא. ודאי שלא. בטח שלא העולמי גם. לכן הרבה אנשים נסעו בהתחלה לאמירויות, ועשו טעויות. עשו טעויות. שזה אני בעצם נותנת גם ליווי אישי, אבל גם ליווי לחברות, כי באמת לא מבינים את הקטע הדתי. באים ועושים צחוקים וזה, וגם בלבוש, מה ללבוש, האם אני יכול ללבוש חולצה שיש עליה כיתוב, שהוא יכול אולי לפגוע באסלאם. צריך לשים, כל הדברים הקטנים האלה, אם אני באה עם קעקוע, זה דברים שלא יודעים. זה את אומרת, הסיבה לבחירת השם מבול אל-אקצא. לא, אז מבול אל-אקצא זה בכלל, הסיבה היא דתית, קוראנית, מכיוון שבכלל עמוק בתודעה המוסלמית, הרדיקלית, שוב, אם אתה קורא למלחמה בשם דתי, שם שבעצם של משהו שאללה הניס את הכופרים, אז גם פה אתה תצליח, אללה ייתן לך את הניצחון על היהודים האלה שרוצים להרוס את אל-אקצא. כלומר, יש פה איזשהו, כן, משל ונמשל, כן, כמו שהיה שם בקוראן, אז בדיוק אותו הדבר יקרה כאן במציאות. והאמונה, לנו זה נראה מגוחך, כן, אבל זה לא, זה טבוע, זה אמיתי, הם מאמינים בזה בכל ליבם, צריך להבין את זה. ממש, ואפילו הפעולות שהם עשו בשביעי לעשירי ספציפית, זה פעולות שמוחמד בעצמו עשה בקוראן. יש בזה משהו? לא, או שאני טועה. כן, כן, כן. כאילו כולל עריפת ראשים, וכולל אונס. כן, מספרים שוב, אני לא רוצה להפחיד את המאזינים והשומעים שלכם, אבל... לא, הם לא פחדנים, הם טובים. הם טובים, אני יודעת, הם סקרנים ואינטלקטואליים, אבל באמת שבט קורייזה, שגר באל-מדינה למשל, מספרים, לפי המסורת המוסלמית, אני לא המצאתי את זה, שהוא מוחמד, אחרי שהוא החליט שהם בוגדים,
את הנשים והילדים מכרו לשפחות ועבדים, ואת הגברים, 700 גברים הובילו לכיכר העיר, לשוק העיר, וכרתו להם את הראשים, ומספרים גם במסורת המוסלמית שהדם של הקורבנות ממש הציף את השוק באותו לילה, אוקיי? אז זה, כן. אני מבין את רצונך לא להפחיד, אבל נראה לי פשוט שזה ממש חשוב, הציבור לא מכיר את העובדות האלה. אבל דווקא שאול צ'רניחובסקי כתב בלדה מאוד יפה, האחרון לבית קוריידה, ממליצה לקוראים האינטלקטואלים שבכם לקרוא את זה. מעניין ממש, אנחנו נשים את זה אולי בקישור למטה. אוקיי, ולשאלתי השנייה, בנוגע למה עושים הלאה. וואו, יש לי חזון. יש לך? לא, מה זה חזון? תראה, יש לי הרבה מה להגיד על זה. כן. כתבתי פוסט על זה גם, שבזכותו גם אחר כך הזמינו אותי לערוצי הטלוויזיה, כי הרשיתי לעצמי להגיד מה אני חושבת, כי לא הרבה אנשים בתחילת המלחמה הרשו לעצמם להגיד מה הם חושבים. והכותרת של הפוסט שלי הייתה מאוד לא נחמדה. כתבתי, לעולם לא ננצח. עכשיו, זו כותרת שאנשים כתבו לי, עידית, למה, כלומר, תשנית הכותרת, למה כתבת ככה? כלומר, הרבה התאמתו איתי. אבל אמרתי, לא, דווקא אני רוצה שהכותרת תהיה כזאת, כדי שהיא תהיה חזקה, כדי שהיא תהיה נוקבת, כדי שהיא תגיד לנו בפרצוף למה אנחנו לא ננצח. כי אם אנחנו לא נשמור על 3 דברים שאני טוענת, שצריכים לעשות, לא ננצח. ו3 הדברים הללו, זה ראשי תיבות. ראשי תיבות הם מם, כף והי. וזה או מקה, או מכה, מה שתרצו, אני תמיד אומרת מקה, כי כל אחד בא מאיפשהו... זה עוזר לתפוס. כן, כן, אומרים, כול ואחד ביגני על הלילו, כל אחד הוא, איך אומרים, שר את הלילה שלו, כל אחד קרוב אצל עצמו, אז אני אומרת מקה. הבנתי. והמם הראשון הוא מחדל. עכשיו, מה זה מחדל? אנשים אומרים לי, רגע, מה את רוצה מהחיים שלנו? אז אני אומרת כך, תראו, נכון, היה פה מחדל ב7 באוקטובר, אבל אם אנחנו נתעסק כל היום וכל הלילה, ובכותרות, בעיתונים, ובטלוויזיה, ובאולפנים, בכל מקום, במחדל הזה, רק במחדל הזה, ולא נתעסק בניצחון שאנחנו צריכים, ונחפור כמו מכונת רעל בזה, אנחנו נפסיד את המלחמה. נפסיד את המלחמה. ואספר לך למה אני יודעת את זה. כי כשאני שומעת, בדרך לפה גם שמעתי רדיו פלסטין, הם חוגגים, הם חגגו קודם כל על הניצחון, אני קוראת לזה במרכאות, של אוקטובר, של מלחמת יום כיפור. עכשיו, למה הם חושבים שהם ניצחו במלחמת יום כיפור? אנחנו לועגים, אנחנו אומרים, מה הם, ברור שניצחנו במלחמת יום כיפור. בגלל העונה. גם. אבל למה הם חושבים? שמעתי פעם 2 מדברים באולפן, בכל פלסטין, ואז הוא שואל אותו, למה אתם אומרים שניצחתם את המצרי? הוא שואל אותו, למה אתם חושבים שניצחתם? הרי היהודים אומרים שהם ניצחו. זאת אומרת, לא. הם, כל שנה, בתאריך של מלחמת יום כיפור, מתחילים להיעלל ולהגיד כמה היו מחדלים וכמה... אז אם הם אומרים שהיו מחדלים, אז אנחנו ניצחנו, אוקיי? אז אנחנו צריכים להבין איך הצד השני מפרש את מה שאנחנו עושים. אז שוב, אז אנשים מתחילים להתאמת איתי, אומרים לי, מה, אבל היה מחדל. נכון, היה מחדל, אני לא אומרת שלא היה מחדלים. ברור שצריך לטפל בזה, בבתי משפט, בוועדות חקירה, אבל לא בראש חוצות. כי אם אנחנו עושים את זה בראש חוצות, אנחנו מפסידים נקודה. בגלל זה גם חשוב לך להפגין אחדות בתקשורת. בוודאי, אני חייבת. כלפי חוץ, אתה חייב, אם אתה מראה, איך אומרים, איזשהו סדק או שסע בינינו, זה פשוט נורא. הם חוגגים על זה, הם רוצים את זה. הם כל הזמן מחפשים את זה. ולצערי הרב, יש אנשים שעולים לשידור שכן נותנים להם את זה. צריך להראות את האחדות הזאת, גם אם בתוך תוכי, לפעמים קשה לי שאני שומעת קולות שגורמים פה לשסעים. כן. הכף זה כיבוש. עכשיו, כיבוש. כיבוש זה מילה שמעוררת בישראלי אסוציאציות, הן לחיוב והן לשלילה. אבל כשאנחנו מדברים על כיבוש, אני מתכוונת לאדמה. כשאנחנו מדברים על אדמה בהקשר התרבותי הערבי, האדמה היא לא פיסת נדל"ן שאפשר לספסר בה, לשחק בה. האדמה בעיני ערבי היא ההוויה שלו, היא התרבות שלו, היא הזהות שלו, והיא אפילו החיים שלו. ובהרצאה שלי אני תמיד אומרת את הפתגם, חוד רוחו ואל תחוד ארדו. כלומר, קח את הרוח שלו, את הנשמה שלו, ואל תיקח את האדמה שלו. כי אדמה בעיני ערבי היא הכי חשובה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אדמה, יש אנשים שמדברים על, צריך להרוג להם בעזה, 10,000, 100,000, אוקיי, תגידו. אני לא חושבת כך, כי אני חושבת שהם רוצים להיות שהידים, לא כולם, רובם. אבל כשמדובר על אדמה,
כלומר, שוב, אני לא יודעת מה מתכננים, ואין לי יד ורגל במה שקורה עם הצבא, בצמרת הצבא, אבל אם אתה לוקח איזושהי פיסת אדמה, כלומר, של חיץ, אזור חיץ, או לא יודעת כמה ייקחו, קילומטר, 2, 3, 5, לא משנה, אבל עצם זה שלקחת פיסת אדמה, ניצחת. ניצחת. זה מעל לחיי אדם. בוודאי, אדמה. אז יש פה עניין שאם אנחנו מבינים את ההתנהלות, אנחנו מבינים את הראש, צריך להבין את הראש. אז זה לא רק בעסקים, זה גם במלחמה, לצערי הרב עכשיו משתמשים בראש בהבנה שלי לדברים הללו, כן? ואני חייב לספר לך סיפור, שגם לפעמים כשיש לי זמן, אז מספרת אותו במקומות אחרים, ששמעתי ברדיו פלסטין, אני שומעת, יש תוכנית שנקראת שקאווה על הווה, שזה תלונות באוויר. ומתקשרים אנשים להתלונן על כל מיני דברים. מתקשר איזה בן אדם, ובוכה, ובוכה, ובוכה. ואומר לו השדרן, טוב, מה הסיפור? אז הוא אומר, תראה, הייתה נקמת דם בכפר שלנו, ביהודה ושומרון, והרשות הפלסטינית, הסולטה הפלסטיניה הזאת, לקחה את כל החמולה, 80 איש, את כל הדודות, הסבתות, הילדים, את כל החמולה, שבעצם אמורה לנקום, הרי יש את התר, נקמת דם, שחייבים לנקום. אז לפני שהם ינקמו בחזרה, לקחו את כל החמולה, והעבירו אותה לכפר אחר. עכשיו הוא אומר, תראו, אנחנו פה כבר כמה שבועות, אין לי את האדמה שלי, אין לי את הבית שלי, אני פה באיזה כפר שאני מתארח פה, אין לי כלום, אנחנו אומללים, בבקשה, תעשו משהו, אנחנו מוכנים לא לעשות נקמת דם, רק יחזירו אותנו לכפר שלנו. מה, תבין, הרשות הפלסטינית היא אכזרית, היא יודעת שזה הנקודה הכואבת, והיא מכאיבה מאוד באכזריות במקום הזה. טוב. אנחנו לא לומדים, שוב, אני לא אומרת שאני אכזרים כמוהם, חלילה, אולי, לא יודעת, אולי יש כאלה שחושבים שכן ולא אכפת לי, אבל אנחנו צריכים להבין איך אומרים תמיד, אומרים עכשיו נהיה הסלוגן, לדבר בערבית, כן, לדבר איתם בערבית ולא במערבית, אז זה בדיוק לדבר איתם בערבית, הם מדברים איתם בערבית, הם יודעים את הנקודה הכואבת, את העקב אכילס, שזה האדמה, והם פוגעים בדיוק שם, הם יודעים איך לעשות את זה. זה כיבוש, זה חף. כאילו, מהמם, יש לי עוד שאלות על זה, אבל אני קודם רוצה לשמוע את ההי, ואז. ההי. עכשיו, ההי. מה זה ההי? אז יש אנשים שאומרים לי כל מיני התיישבות, אני אומרת להם לא. ההי זה הרתעה. ומה הרתעה? בעצם סוג של איבדנו את ההרתעה שלנו. מעיזים עצם זה שהם עשו את מה שהם עשו ב7 באוקטובר, זה אומר שלא הייתה הרתעה ישראלית. ולא פוחדים, פשוט לא פוחדים. אנחנו צריכים שיפחדו. ואיך יפחדו? אם אנחנו קצת נהיה מג'נונים. ויש פתגם, ושוב אני אוהבת את הפתגמים, להגיד, פתגם, אילימה ביקון דיאב, ביקלו דיאב. מי שהוא לא זאב, יאכלו אותו הזאבים. במזרח התיכון, אתה רוצה לשרוד, אתה חייב להיות חזק, אתה לא יכול להיות טוב. טוב זה נחמד. עם חברים שלי אני אהיה טובה, אבל במזרח התיכון תהיה זאב, אתה חייב להיות חזק. אם לא תהיה חזק, יאכלו אותך בלי מלח. אוקיי. וואו. מסכים, גם זה נהיה דעה רווחת מאוד בציבור הישראלי עכשיו, זה נכנס למיינסטרים וזה חשוב בעיניי. אני מקווה שנבין את שלושת הדברים האלה, כי אם אנחנו לא נבין אותם, עם המחדל, הכיבוש. והאדמה והזה, ואנחנו נמשיך פה בינינו הפגנות וזה, חבל. פשוט אנחנו ממש, איך אומרים, מושכים את השטיח מתחת לרגליים. כן, אוקיי. אוקיי, יש לי הרבה שאלות. אז דבר ראשון, אני מהציבור שכן רואה את הצורך בלמצוא אשמים ולהתעסק במחדל. אני מבין את מה שאת אומרת, אבל לגמרי. כן. איך מיישבים את זה? ומה את חושבת שלא צריך למצוא אשמים? אולי כאילו, זה לא עכשיו? אוקיי. ודאי שצריך למצוא בהקשר אשמים. של אולי תקשורת חוץ. יש אשמים, ודאי, יש אשמים. בגדול, תראה, אני חושבת שהאשמה הכי גדולה היא של המדינה שלנו, שלא הנחילה מגיל קטן לילדים פה בבית הספר את השפה הערבית. כלומר, יש פה בעיה. תראה, שפה זה נכס. שפה זה נכס לאומי, זה נכס כלכלי לישראל. עזוב בימי שלום, לעשות שלום באמירויות ובבחריין ובמרוקו, וזה סבבה לדעת ערבית, אבל גם בעיתות מלחמה. כלומר, אני טוענת שצריך לדעת ערבית מכל הסיבות שבעולם. גם לעיתות שלום, גם לעיתות מלחמה. ואנחנו רואים עכשיו כמה אנחנו בנחיתות מספרית. כשאני רואה שמספר המסבירנים בערבית הוא, לא רוצה להגיד את זה, אבל זה בושה. כמה מעט אנשים יכולים לעלות לתקשורת. על יד אחת אפשר לספור. כמה מעט אנשים יכולים לעלות לתקשורת הערבית ולדבר. זה מביך, זה פשוט מביך. כן. עצוב לי שמדינת ישראל לא לקחה את זה כפרויקט, שצריך ללמד ערבית, קודם כל לדעתי, צריך ללמד ערבית מדוברת, לדעת, אחר כך גם ללמד קריאה וכתיבה,
לפי הסדר הזה, ככה אני חושבת, ולהבין מה אומרים. אנחנו לא יכולים להיות פה עיוורים באפלה, אנחנו יושבים פה במזרח התיכון, כמו נטע זר. תחשוב, אנחנו מדינה שחושבת שהיא אירופאית. הראש שלנו אירופאי, אנחנו חושבים מערבית, אנחנו נמצאים במזרח התיכון, שהכל סובב סביבנו ערבי, ואנחנו לא מבינים מה הם אומרים, אנחנו לא מבינים מה הם כותבים, אנחנו לא מבינים מה הם אומרים לנו באנגלית דברים, שזה נורא נחמד לאוזן שלנו, אבל בואו נשמע את המקור. למה אני צריכה לשמוע דרך פרשן? אומרים בערבית, כול ליסן אינסן, כל שפה היא בן אדם. וככל שאתה יודע עוד שפה, אתה עוד בן אדם. אני לא צריכה מתורגמן שיתרגם לי. אני בעצמי, אני עידית בר, שומעת מה הם אומרים. איך אומרים? ממקור ראשון, לא צריכה שמישהו יגיד לי מה הם אמרו. ומישהו ירדני כתב לי פעם משפט שהיה מאוד חזק, הוא כתב לי, את יותר מסוכנת מחייל. למה? כי אני מבינה את השפה, אני יודעת איך לענות, אני מבינה את התרבות, וזה מעצבן, אז אני יותר מסוכנת מחייל. מסכים, גם ניכר בעבודת הסברה שאת עושה. מה אבל השמה פה, כאילו? מה זה? את אומרת הייתה פה המילה קונספציה, גם בהקשר של הרתעה, וגם בהקשר של החשיבה שכאילו במי מדובר ולא לדעת ערבית, זה בעצם שיטה שלא עובדת בחינוך הישראלי, משהו כזה? לא, אני אומרת קודם כל שזה מחדל מדינתי של המדינה עצמה, שלא דאגה שילמדו פה ערבית חובה. ערבית חובה לבגרות. חייבים, כמו שהערבי בישראל, מכיתה ג' מחויב ללמוד עברית ולהיבחן מבחינת הבגרות ב3 יחידות לפחות, אם לא, אין לו תעודת בגרות. למה אצלנו זה לא ככה? למה הם יוצאים עם 3 שפות? הם לומדים ערבית שלהם, אז לא, הם לומדים 4 שפות בעצם, סוג של 4 שפות. יש להם ערבית מדוברת בבית, הם לומדים ערבית ספרותית פוסחה, מכיתה א' שהם בבית הספר, הם לומדים עברית מכיתה ג' ואנגלית. אז בעצם הם יוצאים עם 3 שפות וחצי, אם נקרא למדוברת שפה, כי היא בעצם רובד של שפה ולא כל כך שפה. ואצלנו, הילדים היהודים יוצאים עם עברית קלוקלת מה, ואנגלית מגומגמת מה. לא עצוב? עצוב, אבל אני לא רואה את זה לא מחדל? רגע, זה לא מחדל של המדינה שאנחנו לא לומדים ערבית במדינה שלנו? זה מחדל, זה מחדל. עכשיו אתה מדבר על מחדלי המלחמה, אני הבנתי. בדיוק. פשוט רציתי בכוונה להגיד את המסר שלי, אוקיי? אתה צודק, בוודאי שהיה מחדל. בוודאי שהיה מחדל. אבל שוב, ההתעסקות עם המחדל... מחלישה אותנו. מחלישה אותנו. היא מחלישה אותנו. אז למה הרצון הזה? אפילו אצלי, אני שואל, למה אני... כי אנחנו כועסים. כי אנחנו כועסים על מה שקרה. ואנחנו רוצים לנקום במישהו, במשהו, בהרבה אנשים. כן, יש לנו את הרצון הזה. או פחד. שמישהו ישלם את המחיר על מה שקרה פה. כן. ולכן אנחנו מאוד רוצים. את חושבת אבל שזו מחשבה לא נכונה? אני לא אומרת זה מאוד לגיטימי ומאוד טבעי שבן אדם ירצה בתוך תוכו, שמישהו ישלם את המחיר על מה שקרה לו, במיוחד משפחות החטופים ולהרוגים, שזה באמת אסון נוראי. אבל שוב, אני אומרת, אם אנחנו חושבים עכשיו על החוסן הלאומי שלנו, שהוא עכשיו הכי חשוב, יותר חשוב מכל דבר אחר. אם אנחנו עכשיו נשמיט את זה ונתחיל להתגושש בינינו ולהתחיל להגיד, ההוא אשם וההוא אשם ותפטרו את ההוא ותפטרו את ההוא, שאני מאוד רוצה שיפטרו, אבל... זהו, למה? כי אנחנו רוצים, יש לה למצוא אשמים, אני חושב שיש עוד עניין שזה לא יקרה עוד פעם. ברור, נכון. אנחנו חוששים שזה לא יקרה עוד פעם. כן. אבל זה לא רק אנשים. אני חושבת שזה גם האנשים, אבל גם, כמו שאמרת, כל הקונספציה הייתה לא נכונה. כלומר, יש פה הרבה מעבר לבן אדם זה או אחר. היה פה משהו שמושרש, עזוב גם את העניין של היהירות הזאת, של לא להקשיב למי שאומר, כמו שאמרו שהתצפיתניות אמרו, שהתריעו על כך ואמרו להם, תשתקו ותגידו עוד פעם. כלומר, כל העניין הזה גם היה במלחמת יום כיפור, אותו הדבר. בדיוק. עם זעירה, שזלזל בכל מי שאמר שעומדת להיות מלחמה. אז אנחנו פה באותה קונספציה עדיין. בדיוק. אז זה לא קשור. כן, זה לא... צריך לעשות פה שינוי מהותי. כן. שינוי זה לא מהותי. הנפשות הפעולות, זה מתחת. גם הנפשות הפועלות, שהן לא פעלו טוב וצריך להעיף אותן, ברור. אוקיי. אבל שוב, אם נעשה את החשבונות הללו, אחד עם השני וההתגששויות האלה, אני רואה את הכותרות בעיתונים הערבים, בחייכם. גלנט אמר לזה כך, זה מה שמעניין אותם. כן, זה הכותרות שלהם. ונתניהו אמר להוא ככה. ועכשיו יש, איך אומרים, ריב בין זה לזה. רבא, כאילו, לא עכשיו. אז לפני שאני נכנס... לא לכתוב את זה, לא להתעסק רק עם זה. בואו נתעסק עם משהו שיותר חשוב עכשיו. בואו
איך אומרים, נדאג לעצמנו, ואיך אומרים, נסיר את האיום הזה מעל גבולנו, א', זה צריך להיות א', לכל אחד במדינת ישראל, לפני הכל. אחר כך נטפל בכל השאר. אז אוקיי, אשמח קודם כל להבין בנוגע לכיבוש את אותו עיקרון, שכאילו, מה הקונספציה פה? למה לא עושים את זה? אני חושב שנראה שהולכים לשם, שזה עומד ללכת לאיזשהו כיבוש שם, אני מבין את הקלף שאת אומרת שזה ייתן לנו. יש אבל את הקטע של הדעה בעולם עם כיבוש, שאנחנו אולי עושים בעיות, כאילו אנחנו עושים לעצמנו בעיות תדמיתיות עם התיישבויות, כאילו, כן. תראה, ברור שהעולם לא יאהב. קודם כל הוא לא אוהב אותנו באופן כללי, בוא נגדיר. זה לא שהוא יאהב אותנו. הרי נסוגנו מרצועת עזה ב-2005, וקיווינו שהעולם יאהב אותנו. הוא לא אוהב אותנו, אוקיי? אז בוא לא... קודם כל, מדינה שהיא חזקה, בטוחה, ועושה מה שהיא חושבת, זוכה להערצה. בסופו של דבר, אחרי מלחמת 6 ימים, זכינו להערצה, נכון? למרות שהקינו בהם חזק מאוד. אז לא לפחד מלהכות ולהיות חזקים. לא צריך לפחד מזה. בסופו של דבר, נכון, עכשיו הם מצקצקים בלשונם וזה. נכון שאנחנו צריכים להתחשב בארצות הברית שמספקת לנו ציוד, זה עצוב, אבל אין מה לעשות. אנחנו לא יכולים, אנחנו די שרים למרותה, אם אפשר לקרוא לזה. אפשר לטעון שאנחנו מדינת בת או חסות. זה שהיא מדינת בת, כן, קצת עצוב, אבל כן, גילינו את זה עכשיו על בשרנו, שהם מחליטים עבורנו, כן. אבל תראה, בעניין הכיבוש, או מה שזה לא יהיה, יש בערבית 2 מונחים לכיבוש, אוקיי? יש ihtilal ויש פתח. עכשיו, ihtilal זה כיבוש שלילי, שהוא בדרך כלל כיבוש ציוני, כיבוש אמריקאי, לא משנה איזה כיבוש הוא לא אסלאמי, בסדר? פתח זה כיבוש טוב, למה? פתח בכלל המילה, כאילו לפתוח, הוא פותח, פתח, כיבוש אסלאמי. לכן אומרים, כשכבשו במאה השביעית את אזור שם, את כל ארץ ישראל וסוריה, המוסלמים, אז קראו לזה אל-פותוחת אל-אסלאמיה. אבל אני חייבת לספר לך סיפור, שבתור מפקחת במשרד החינוך, כתבתי תוכנית לימודים באסלאם, ונתתי לחברה שלי, שהיא ערבייה, לקרוא את זה לפני שפרסמנו. ומה היא מעירה לי? אחד מהפרקים שלומדים בעולם הערבים והאסלאם, הוא הכיבושים. בכל זאת, הכיבושים, הרי יצאו מערב הסעודית, המוסלמים, וכבשו, כן, חצי העולם. אז כתבתי, הכיבושים המוסלמים. היא מוחקת לי את זה, וכותבת לי, אל-פותוחת. אז אמרתי לה, למה שינית לראה? היה כיבושים. לא קוראים לזה כיבוש, היא אמרה לי. זה פתח. הבנת? כלומר, כמה המינוח חשוב. כשעליתי לשידור והם אמרו לי, דאולת ihtilal, כן? דאולה מוחתלה ודאולת עליי, אז קודם כל עצרתי, אמרתי, סליחה, אנחנו לא דאולת ihtilal, אנחנו עושים פתח, אמרתי להם, והתעצבנו עליי ממש. כי כשאתה משחק עם המונחים, ואתה מכיר את זה, ואתה משחק עליהם עם המונחים, זה מעצבן אותם, כי אתה משחק פה במונח אסלאמי של הפתח הזה. אז אמרתי, בואו נראה את זה כפתח. למה זה ihtilal? זה לא ihtilal, זה כיבוש חיובי. אנחנו מביאים עכשיו סובלנות למקום. ותראה, אם כבר מדברים על חינוך, ודיברתי על חינוך לשנאה, אני רוצה גם להגיד משהו אופטימי למאזינים ולצופים שלכם, שחינוך הוא גם הפתרון, הוא לא רק הבעיה. כי אם אנחנו, ואם הם יבינו, לא יודעת, אם הם יבינו, או שאנחנו נגרום להם להבין, אם יהיה חינוך לסובלנות, ואם אנחנו נקפיד שספרי הלימוד לא יכילו דברים נוראים על יהודים, ואם אנחנו נקפיד שבמסגדים לא יהיה שיח מתלהם ושונא, אנחנו נקפיד ונדע שמילים יכולות להרוג, ונקפיד ולא נכיל אמירות גם בפוסטים, ובכל דבר לא יהיה אמירות אנטישמיות, לא יהיה, נקודה. אז אולי אנחנו בדרך הנכונה, להצליח לחנך לסובלנות, לחנך להכיר את האחר, להיות סובלני כלפיו, דו-קיום אולי, אינשאללה, רק חינוך. זאת אומרת, כיבוש זה כנראה הדבר הכי דחוף. כי זה תמונת ניצחון. תראה, הקטע של הכיבוש זה להראות, הנה ניצחנו. כי בעצם אם אנחנו נחזור למה שהיה לפני 6 באוקטובר, והצבא יחזור, הרי מה הם אומרים כל הזמן? נסיחה בישראלית, כלומר, נסיגה ישראלית לגדר. זה מה שהם רוצים, שאנחנו נחזור בעצם לאותו מצב שהיינו קודם לכן. והם יבנו את עזה, והכל יהיה אותו דבר. ופה אנחנו צריכים לשנות קונספט, כן? להגיד, רגע, חבר'ה, כאילו, עשיתם משהו? כמו שב-48, הרי בעצם הייתה תוכנית חלוקה, נכון? אבל הם תקפו אותנו.
5 מדינות ועוד 2 שעזרו להם, אז מה עשינו? אז כבשנו, נכון? חלקים. בסדר. אז זה אותו הדבר. אנחנו עכשיו כבשנו. כן. מכיוון שתקפו אותנו, אנחנו לא בחרנו בזה. אנחנו לא אבל בפועל כבשנו כרגע. או שכן. כבשנו חלק, נכון. זה לא פשוט. השאלה אם זה עומד להיות כיבוש. אז זה אני לא יודעת, כי אמרתי, אין לי קשרים בצבא, אני לא יודעת מה הם תכניים. אני מאוד מקווה שיש להם יועצים טובים לענייני ערבים, שאומרים להם מה צריך לעשות ומה לא צריך לעשות. כי ישראל חייבת, אבל חייבת אחרי 7 באוקטובר, שתהיה לה תמונת ניצחון. היא חייבת. וזה כיבוש. וזה גם בשבילנו, גם בשביל הנפש הפצועה שלנו, ממה שקרה, מהטראומה הזאת שקרה ב7 באוקטובר, אנחנו חייבים לעצמנו איזשהו משהו של להגיד, כמו שפתאום הרגו את סלאח אל-ערורי, והרבה אנשים פתאום אמרו, סוף סוף הרגו את הארכי מחבל, סלאח אל-ערורי, מספר 2 בחמאס, כן, אז כולם שמחו. אז זה סוג של תמונת ניצחון בשבילנו, הנה, הרגנו מנהיג של חמאס, כן? אוקיי, אבל אם אתה לוקח איזושהי פיסת אדמה, ניצחת. ניצחת. טוב, אז ככה, אני מסכים לגמרי עם מה שאת אומרת, שהציבור ואני בתוכו בור, בנוגע לאיך הערבים מתנהלים, חושבים, מה התקשורת שלהם אומרת להם. בגלל זה אני חושב אבל, שאנשים כמוך זה כל כך פרייסלס, ואני אשמח יותר להיכנס פשוט לתוך דעתך על מה עושים, כי בסוף אני מבין שאת לבד במלחמה הזאת, אבל זה המצב, כאילו. אז מה דעתך? מה באמת, מנית לנו את מקה? מקה. איך מיישמים את זה, והאם את חושבת שזה יקרה? כי אני לא רואה, אני חושב אני מודאג מהעתיד הקרוב. אז מה עושים בשביל שזה יקרה כמו שאת רוצה? כן, אז אני יודע על האמת שגם אני די מודאגת. אני לא אגיד שאני רגועה, כשאני שומעת, אני מנסה לא לשמוע את התקשורת הישראלית, אני אגיד את האמת. אני שקועה כל כולי בטוויטר, בתקשורת הערבית, וברשתות החברתיות הערביות, פשוט לא רוצה כל כך לשמוע. זה מכעיס אותי, כי אני שומעת מחברים שאומרים לי שהם רואים בתקשורת הרבה דמורליזציה. גם אמרתי להם, כשהייתי באולפן בכאן 11, שצריך להיזהר מכל מיני מילים מחלישות, שאנחנו אומרים לעצמנו. אנחנו במלכוד, אנחנו אומללים, אנחנו מה נעשה. שוב, המילים האלו לא צריכות להיאמר באולפנים. כלומר, אני חושבת שאנחנו צריכים עכשיו לעבוד באמת על לחזק את עצמנו אחרי מה שקרה, להיות בטוחים בעצמנו, אז זה קשה להגיד את זה, אני יודעת, כי אנחנו... לא, זה אומר לא להתעסק במחדל. זה ממש לא להתעסק במחדל עכשיו, כי אם אנחנו מתחילים להתכתש זה עם זה, עכשיו, ממש עכשיו שאנחנו בשיא הלחימה ובשיא זה באמת, פשוט תחשבו, החיילים בשדה הקרב מחרפים את נפשם, יש לי גם 2 בנים מילואימניקים, אז זה גם לא פשוט, ואנשים פה יושבים באולפן הממוזג ובאור, ומתחילים, איך אומרים, להיות הפרשנים של המשחק, אנשים פה, זה ממש ככה, זה ממש משחק כדורגל שמתרחש, ויושבים למעלה ביציע ואומרים, זה ככה, לא, כלומר, אתם לא יכולים להרשות לעצמכם, בטח לא בזמן שהחיילים בחזית נהרגים, משלמים בחייהם, להתחיל לשבת פה ולהתחיל לעשות חשבונות. אני חושבת שזה פשוט לא הוגן. וואו. וזה בפועל אבל כן קורה. אני יודעת. אני שומעת, אני לא רואה. אני לא רואה כי אני לא רוצה לראות. זה פשוט מעצבן אותי. כן, גם ככה אני לא ישנה בלילה, מאז ששמעתי על הפגיעות המיניות שהיו ב7 באוקטובר, זה פשוט מביא לי, באמת, מציף לי המון דברים מאוד קשים. בטח, כן. אני חושב שהרבה הזדהו, גם אני ממש. אני גם שמעתי שמצפייה בתכנים אפשר לעבור טראומה, כאילו. אני לא יכולה לצפות בזה בכלל. אני בטעות ממש, שבטוויטר הסתכלתי על ריב של 2 סעודים שהתווכחו ביניהם, ואחד אמר, היו פשעים נוראים ב7 באוקטובר, והשני אמר לו, מה פתאום, אין הוכחות, ואז אני לא יודעת, זה היה באמת טעות שלי, שגללתי כזה לראות את התגובות, ואז הוא שם תמונה של ילדה קטנה, שאנסו אותה, ורואים את כל אדם, וזה פשוט, התמונה הזאת לא יצאה לי מהראש. עד עצם היום הזה, כלומר, באותו לילה בכלל לא ישנתי, וזה פשוט רודף אותי, התמונה הזאת של הילדה. נראה לי שלכולנו. זה מזעזע. כל המאזינים גם הזדהו. כולי צמרמורת רק מלחשוב, שראיתי, בטעות, אני באמת לא רוצה להיחשף לדברים קשים, קשה לי גם ככה, מספיק שאני חוטפת המון כללות כל יום בטוויטר מהאנשים על קריקטורות שאני מפרסמת, על סרטונים שאני מפרסמת. אז גם ככה אתה חוטף, שוב, אני לא נמצאת בשדה הקרב בעזה, ואני לא, איך אומרים, לא מסכנת את חיי בזה,
אבל אני... כן. בוא נגיד שדי מוצאים עליי חוזה ברשתות החברתיות הערביות, יודעים שזאת עידית בר, והיא בעד מדינת ישראל וציונית, וכל הזמן כותבים לי, היום בבוקר כתב לי מישהו, חכי שאני אבוא לרצוח אותך, וזה, כן, ממש ככה. לאנוס אותך, לרצוח אותך, כן, כותבים לי, חופשי. ואיך מתמודדים? מה אני אעשה? אז או שאני מדווחת, כבר אין לי כוח לדווח, כי יש כל כך אלפים שכותבים לי, כאילו, מה, אני אתחיל לדווח, אני לא אגמר, כל היום אני אשב על הטוויטר, אני לא אעשה שום דבר, אני לא אלך להרצאות. אז אני כבר אין לי כוח כבר, אני פשוט כבר לא מסתכלת על התגובות, שיכתבו מה שהם רוצים, שיענו, שיוציאו מהלב את כל השנאה שלהם אליי, מה אני אעשה? שאלה אם זה בריוני מקלדת, מה שנקרא, או שזה אנשים שאת לוקחת ברצינות? אני לא יודעת, אנשים ממדינות ערב, רובם ממצרים, דרך אגב, אלה שכותבים לי את הגידופים והדברים, דברי השטנה והשנאה. אני לא יודעת מי הם. בהתחלה, אמרתי לך, בהתחלה, כשזה התחיל, אז באמת דיווחתי אחד לטוויטר, על דברי שטנה, באיזה שלב די, כאילו, כמה אפשר? כמה אפשר? אז אתה כבר מוכל במקרה הזה. שיגידו מה שהם רוצים, אני שמה את התכנים שלי, יש לי את הדעות שלי, אני לא מתביישת בזה שאני יהודיה, בזה שאני ישראלית, בזה שאני תומכת במדינה שלי, והיא מה? ואני לא אראה להם, ולא אתן להם את הסיפוק הזה. שאני מתחילה להגיד, יש פה ימין, ויש פה שמאל, ויש פה זה, והוא חושב ככה, לא, אני לא אתן להם את הסיפוק הזה. בסדר? ממש לא. אני חושב שאת צריכה יותר אולי להיכנס לתקשורת הישראלית. אני שם, אבל לא בכל הערוצים. כן. חלק מהם, כן. אני לא דואגת, אני מאמינה שאני אגיע לכל הערוצים גם... אני גם חושב. בסופו של דבר. כן. כי צריכים להשמיע דברים שאולי הם לפעמים לא נעימים לאוזן, כי מאוד נוח עכשיו להגיד, תראה, בסופו של דבר התקשורת רוצה רייטינג, וזה נורא נחמד להתעסק בריבים והתקשטשויות ולעג, וזה לא קל, אבל צריכים באמת, אני אומרת עכשיו, להתאמץ, זה קשה גם לי, להתאמץ, לא לדבר על זה, וגם המשפחה שמתחילים שיחות סלון, אני אומרת להם, חבר'ה, כאילו, תרגיעו, כי זה באמת, עכשיו, לי זה מפריע עכשיו. נכון, בסלון אפשר להגיד כל מה שרוצים, אבל לא בראש חוצות. אוקיי. ראש חוצות כי הם לוקחים את זה אליהם, והם עושים איזה חגיגות. האם אנחנו רוצים עכשיו שהם יחגגו? לא בא לי שהם יחגגו. אוקיי, אז אנחנו נניח מקשיבים... אחריות לאומית, אני קוראת לזה. נניח אנחנו מקשיבים בעצתך ולא מתעסקים עכשיו עם המחדל, אוקיי? מה הצעדים הלאה? שוב, אין לי פתרונות קסם. אני אומרת שאני חושבת, ואני מקווה שהצבא וראשי הצבא והממשלה יודעים מה צריך לעשות כדי באמת לתת לעם ביושב בציון תמונת ניצחון. בין אם זה בהחזרת החטופים באיזושהי דרך, בין אם זה האדמה שבאיזשהו דרך נצטרך לקחת, בין אם האמריקאים זה מוצא חן ביניהם ובין אם לא, בין אם זה לייצר הרתעה חזקה מאוד, שיבינו ש7 באוקטובר לא יקרה יותר. כן, ממש... הבנתי. אנחנו חייבים לעשות את זה. אני לא יודעת איך הם יעשו את זה. אני מבין. אבל אם יש להם יועצים טובים, אז הם יעשו את זה. אם הם יחזרו... אני מנסה לעשות ממך עכשיו יועצת במידה ומישהו מהבכירים מקשיב. כאילו, אני רוצה אני לוקחת על שעות ליווי הרבה כסף. אבל אמיתי, אני חושב שאת יכולה להיות היועצת הכי טובה בהקשר הזה. ראינו את כוחו של צה"ל. כאילו, אנחנו צריכים את העזרה הזאת. לא, אני בטוחה שיש להם יועצים, אני משערת, אני לא יודעת מי, אני לא מתעסקת בזה, אני באמת עסוקה בעולם שלי, אני בכלל עוסקת בעיקר, שוב, גם בעסקים עם ערבים וגם בעולם הנשים, לא מאוד עניין אותי, אנשים בעולם הערבי, זה נושאים שמרתקים אותי ואני עסוקה בהם כל כולי. עכשיו אני מודה שנשאבתי למלחמה הזאת מהמקום שאני מכירה את הקודים התרבותיים, כי אני עוסקת בזה עם אנשי עסקים ועם החברות גדולות. אז את אותם הקודים התרבותיים של הראש הערבי, בין אם בהמון דברים, לא רק בתחום מה שאמרתי קודם לכן, אז אני לוקחת את זה ומתעלת את זה בעצם לענייני המלחמה עכשיו, כדי להבין את הראש שלהם. כי אם אנחנו לא נבין את הראש, ישב לידי באחד הערוצים, מישהו, אני לא אגיד את שמו, שאמר, עוד רגע סינואר יוצא מהמנהרה עם דגל לבן. אז אמרתי לו, סליחה? אמרתי לו, אתה בכלל מבין על מה אתה מדבר? כלומר, אתה מדבר פה על בן אדם חדור להט משיחי, חי באחרית הימים, בטוח שג'יהאד או איסטישהד, כלומר, או ג'יהאד או להיות שהיד. כאילו, what are you talking about? התחיל להגיד לי, מה את יודעת? מה את מבינה? התחיל להתווכח איתי, אמרתי, טוב, הבן אדם. תראה, אני לא התחיל להתווכח עכשיו באולפן עם אנשים, אבל באמת, כלומר, לא מבינים את הראש.
ועושים כל מיני דמיונות. כן. אז אוקיי, גם אני אשמח לשמוע יותר על סינואר, זה היה מרתק לשמוע, אם את יודעת להרחיב על הדמות שלו, וגם על הציבור העזתי, מה עושים איתו? מה עושים איתו? נניח וכבשנו, נניח ולא כבשנו. אז ברשותך, אני אתחיל עם הדבר השני, כי פנו אליי מארגון או עמותה, שהם קוראים לעצמם עזה לעולם, עזה לעולם, כן, עזה לעולם, והם ביקשו את עזרתי. אז אמרתי להם, במה אני יכולה לעזור לכם? אמרו לי, תראי, אנחנו רוצים לעודד הגירה של עזתים, זה אנשים באמת הייטקיסטים, אנשים מאוד מוכשרים, שהחליטו פשוט אפילו לעזוב את העבודה ולהקדיש עכשיו את מרב המאמצים שלהם, לנסות למצוא מקומות לעזתים. אפילו ממקום של חמלה על הילדים, אפילו ממקום, לא ממקום של, תראו, אין עתיד כאן, אין עתיד עם החינוך הזה לשנאה, עם החינוך הזה שהם בעצם מגדלים את הילדים להיות שהידים. בואו ניתן להם חיים אחרים ממדינות אחרות, שמפותחות יותר, מדינות שיחנכו אותם אחרת. אוקיי, אז עכשיו אני עוזרת להם באיזשהו פרויקט קטן, שהם ביקשו. לא הרבה, אני מודה, אין לי הרבה זמן, אני עסוקה מאוד, אבל אני יודעת שיש יוזמות כאלה. שוב, מה אני חושבת? תראה, זה שאסור שהם יהיו ליד הגדר שלנו, זה, אני חושבת, כל ישראלי מבין, ישראלי שאוהב את המדינה, אני מדברת על ישראלים שלא אוהבים את המדינה, מבין שצריך שיהיה איזשהו אזור חיץ שאף אחד לא נכנס אליו, אוקיי? אף אחד, לא ציפור גם, אף אחד לא נכנס אליו. כדי להגן, אנחנו חייבים לתת לאנשים שיחזרו, אינשאללה, אני מקווה, לקיבוצים או לשדרות או לכל המקומות, לדרום, להרגיש שהם מוגנים, שהם בטוחים. כי עכשיו הם לא יכולים לסמוך על אף אחד. ממש. אם אנחנו נחזור, והצבא ייסוג לגמרי ויגיד, יש גדר מעולה, אף אחד לא יאמין כבר. לא יאמין. אין. זה אומר מרחק מהגדר. חייבים מרחק מהגדר. חייבים שאף אחד לא יעבור במקום הזה. ויהיו חייבים לקחת פיסת אדמה. כן. ולא לעשות כמו שעשינו בצפון, שגם על זה צריך לדבר, שבעצם את רצועת הביטחון עשינו אצלנו, במקום לעשות את זה בלבנון, שזה גם טיפשות. אבל מי אני? אני לא בצבא, אני לא יודעת. אבל כן, לא יודעת מי החליט את זה. אנשים החליטו החלטות לא מושכלות, אנשים אולי בורים, אני לא יודעת מי עשה את זה. אנשים שלא חשבו יותר מדי רחוק. או אנשים שאמרו, אפשר לסמוך על האום, אי אפשר לסמוך. בואו נחליט שאנחנו סומכים רק על עצמנו. מרגע זה ואילך, קיבלנו סטירת לחי, קיבלנו בום בראש, ב7 באוקטובר, בואו לא נסמוך על אף אחד, לא על האום, לא על הפתח ועל הרשות הפלסטינית, אף אחד. בואו נסמוך על עצמנו. וזה אומר, אז מנית שתי אופציות למה לעשות עם העזתים, אז כאילו... אני לא יודעת, שוב, אני אומרת שהייתי... זאת אומרת שהקו, לא משנה מה, זה לחשוב עליהם. הייתי שמחה שחלק מהם יאגרו עבורם גם, עבור הילדים שלהם, עבור העתיד. את בעד התוכנית הזאת שהציעו לך? שוב, לא כל התוכנית ברורה לי גם, ואיך הם יעשו את זה, מה הם יעשו, כן? לא הייתי עכשיו מעלה אותם על מסעיות ומעיפה אותם מכאן. למרות שאני יודעת שיש אנשים שרוצים לעשות את זה. לא, יש שם אנשים שמשלמים עשרות אלפי דולרים בשביל לעבור. נכון. אז אני אומרת שצריך למצוא פתרון, כי אי אפשר לחזור למה שהיה קודם. שוב, אני מאמינה, אני מקווה, אולי wishful thinking, אני לא יודעת, שישבו ויהגו באמת הפעם ברצינות, ויקחו אנשים טובים ומבינים וחכמים, ושמכירים את התרבות הערבית, ויודעים איך להתמודד עם האוכלוסייה הזאת של 2 מיליון, או מה שיש בעזה, ולראות איך עושים, שיש שם חינוך אחר, שהם יקבלו משהו אחר של העתיד לילדים שלהם, ולא שוב את אותה גברת בשינוי אדרת, שאז לא יקראו לזה חמאס, עכשיו הם קוראים לזה, הם אומרים, לפחות בהצעה של הקטרים והמצרים, היה כתוב חוקומת וויפאק וטני, כלומר, ממשלת הסכמה לאומית, כלומר, תהיה איזו ממשלה של טכנוקרטים, שהיא תנהל את עזה, אז יקראו לזה ככה, כן? ואת החמאסניקים הם בעצם יעסיקו כפקידים בכל מיני מקומות. בסדר, לא בא לי, אני אגיד לך את האמת, לא הייתי רוצה. אבל שוב... אז מה זה אומר? זה אומר החלת ריבונות? אז זה אומר שהם רוצים שהרשות הפלסטינית תיקח את עזה, תחת חסותה, באיזשהו ממשלת הסכמה לאומית כזאת שתהיה. לא. שוב, אישית, לי, הפתרון הזה לא מוצא חן בעיניי. אני לא יודעת מה יחליטו, מה שיחליטו יקובל עליי, זו מדינה דמוקרטית, מה שיחליטו, כן? אני בתור עידית בר אומרת שאני חושבת שהפתרון הזה לא טוב. והאלטרנטיבה... אז כשכתבתי את זה, שוב, בפוסט בפייסבוק, אז מישהו כתב לי, את רוצה שהילדים שלך, את רוצה שיש שלטון צבאי בעזה, והילדים שלך כל הזמן יצטרכו לשמור שם? ככה הוא כתב לי. כן, זו השאלה שעולה גם לי. וזה קשה, כי באמת הילדים שלי קרביים, כאילו, שלושתם. אז מה?
כאילו, מה, עידית, מה, את באמת רוצה שהם נשלוט על עזה? אז שוב, אני משערת שוב שלאנשים יש פתרונות יותר חכמים משלי, לעשות איזושהי שליטה ביטחונית שלנו, כן, אבל עם זאת שיהיה להם את ההנהגה האזרחית שלהם, כלומר, שהם יפנו את הזבל, שהם ידאגו לעצמם מבחינה רפואית, לא עלינו, שזה לא ייפול עלינו, כן? אבל אני רוצה שכן תהיה לי אפשרות שברגע שיהיה טיל אחד, שייוצר בעזה, שאני אוכל להיות שם, רגע לפני. סינואר, דמות בעייתית. דמות בעייתית, כי הוא היה פה בכלא, הוא מכיר אותנו. הוא למד עלינו, הבנתי שהוא ממש קרא ספרים על אריק שרון, כלומר, הוא מאוד מבין את הראש היהודי, לפחות חושב שהוא מבין, והוא גם מטורלל. כלומר, יש לו איזה... פסיכופת קצת. כן, פסיכופת קצת. עכשיו, הפסיכופתיות הזו שאנחנו רואים גם שכותבים עליו אנשים מהעולם הערבי, כאילו, פסיכופת רד מהעץ, כלומר, אתה עשית פה משהו משוגע, מה שעשית ב7 באוקטובר, הוא לא ציפה שיהיה כזאת תגובה ישראלית, בכלל, הוא לא ציפה. והוא עכשיו מתחבא במנהרות, ובעצם אולי אפשר להגיד שהחטופים מהווים את חגורת הבטיחות שלו, כי הוא לא רוצה לסכן את עצמו, אז הוא כנראה עוטף את עצמו בחטופים שלנו, משערת. אז סינואר הוא דמות שחיה בעולם דתי, רדיקלי, חשיבה משיחית. אני אמרתי שהוא חי באחרית הימים כבר. הוא בטוח שכבר הצליחו להשמיד את ישראל, עוד רגע אנחנו משמידים את ישראל. ככה הוא חושב היום? ודאי, מה זה? אני בטוח שזה, הנה עוד רגע זה הולך לקרות. והחזון המשיחי הזה שלו, הוא בעצם, זה מה שגרם לו לעשות את מה שעשה. תחשוב, זה, איך הם אמרו, כתב איזה ערבי אחד, כשהעכבר מתנפל על האסד, על האריה, זה מה שקורה. כלומר, העכבר פה התנפל על האריה, על מדינת ישראל, אז מה הוא ציפה שיקרה? כלומר, שאנחנו לא נדרוך אחרי מה שעשו לנו, אחרי הטבח שעשו לנו ב7 באוקטובר. אז זה מה שקורה כשהעכבר דורך על האריה, אז זה מה שהוא עשה. וזה התיאור שלך של הדמות שלו? תראה, אין ספק שהוא, מכיוון שהוא שבוי באחרית הימים ובחזון הזה, קשה לי לראות אותו יוצא מהמחילה עם דגל לבן, אוקיי? בוא, עידית בר, יכול להיות שאני טועה. שוב, אני אומרת, במזרח התיכון, גם כשאני מתראיינת, אני אומרת, צריך להיות מאוד צנועים, כי כשאתה מתעסק, כי אתה לא יכול להגיד אמירות נחרצות, אתה לא יכול להגיד, אני יודע שסינואר לא יוצא עם דגל לבן, ולמחרת הוא יוצא עם דגל לבן, ואתה מובך, אוקיי? לא. כן. אז אני אומרת, לדעתי, מתוך ההיכרות של האידיאולוגיה שהוא חי אותה, המשיחית, הוא יעדיף להסתשד, כלומר להיות שהיד, מאשר להראות השפלה, לפגוע בכבודו, לצאת עם דגל לבן. כמו היטלר, נגענו פעם מקודם בדרזדן. הוא כאילו עד שזה לא בדלת של הבונקר שלי. שוב, אני אומרת עדיין בצניעות, כי אני חושבת ששוב, אף אחד לא יכול לחזות, כמו שאף אחד לא חזה את ה7 באוקטובר, אולי היו כאלה שהטריעו, כן. אבל אף אחד לא חזה בדיוק מה יקרה, אוקיי? אז אני אומרת שצריך להיות מאוד צנועים כשמתעסקים במזרח התיכון, כמה שאני, כן, קוראת לעצמי מומחית לתרבות הערבית, נכון, אני מכירה את הראש הערבי, אבל שוב, גם אני תמיד אומרת בצניעות, אין לי אמירות נחרצות, אני לא יכולה להגיד לך, דניאל, אני יודעת שעכשיו סינואר יהיה כך וגם, לא, אני לא יכולה לומר את זה, כי זה לא, אין לי, אני שומרת על האינטגריטי שלי, אוקיי? על המקצועיות שלי, אני לא אתן לעצמי להיכנס להגיד, גם לא בנחרצות, להגיד, זה ככה בפסקנות, כן? אין לי את הפסקנות, אני אומרת, אני מאמינה, לפי מה שאני מכירה, את האידיאולוגיה של החמאס, שלא נראה לי שהוא ייכנע כל כך מהר. אבל אללהו העלם, אומרים, אללה יודע. נחיה ונראה. כיף. תודה רבה, עידית בר, האורחת שהכי הרבה קיבלנו בקשות שתתארח. באמת, מודה לך ממש שהתארחת. יעתיק אל העפי, אומרים בערבית, שזה גם תודה וגם תהיה בריא. תודה רבה. חזרה עלייך. זה כיף. תודה רבה לכל מי שצפה והאזין, נתראה הפעמים הבאות.